זאת שאלה שתיים. חברה מייצרת מכונות הצהירה שמספר המוצרים הפגומים ליום שהיא מייצרת הוא 5. כלומר, המיוש שלה שווה לכמה? 5. מנהל שרכש את המכונות טוען שתוחלת מספר המוצרים הפגומים ליום גדולה מ5. למה? כי אולי כי אצלו המכונות כבר עובדות הרבה זמן ויש שחיקה, לכן הוא אומר שהמכונות אצלו, אוקיי? בבדיקה שהוא ערך, שדגם באופן מקרי, 25 מכונות, והוא חישב ומצא שהעומדן לסטיית התקן הוא 2.5. אז אם אני באה ורוצה לרשום את הנתונים שהוא קיבל, אז אני יודעת במקרה שלו, המי הוא שווה לכמה? ומה הוא בודק? H0 ו-H1. מה הוא בודק? מה H1? מי הוא גדול מ5? ו-H0, מי הוא קטן או שווה מ5. אוקיי, הוא הלך ודגם מדגם של 25. ה-N שלו 25. מה עוד אני יודעת? הסטיית תקן במדגם, נכון? S כובע שווה לכמה? 2.5. ומה עוד אני יודעת? מה זה ה-0.025? זה ה-p-value, יפה. זה ה-p-value שלו, הוא 0.025. אוקיי, אלה הנתונים שהוא קיבל. אז עכשיו אני באה ואומרת, מה השאלה שלי? מהו העומדן לתוחלת המוצרים הפגומים? מה, איזה סטטיסטי אני מבקשת כאן? מה זה העומדן לתוחלת המוצרים? סליחה? כן. אוקיי, אני באה ואומרת, מה העומדן לתוחלת? זה הממוצע, נכון? X גג זה המדד במדגם, שאני תמיד אומרת עומדן, זה מדד איפה? במדגם. אז זאת אומרת, מהו המדד במדגם שהוא עומדן, שהוא שואף לתוחלת? כן, אז זה ה-X גג, הוא עומד את מי הוא, נכון? כשאני אומרת עומדן לתוחלת, זה ה-X גג. אז בעצם בא ושואלים אותי, מהו, מה שואלים אותי פה? מהו בעצם? ה-X גג, נכון? מהו ה-X גג? האם אני יכולה למצוא את ה-X גג? איך? דרך p-value, כי ה-p-value אומר לי מה ההסתברות לקבל x גג או קיצוני ממנו. זאת אומרת, ה-p-value לא קשור לאזורי דחייה או קבלה. הוא רק אומר לי עבור x גג מסוים, מה ההסתברות לקבל את ה-x גג או קיצוני ממנו. כלומר, אם אני באה ומציירת, זה ה-x גג, אוקיי. אני יודעת ש... שווה לכמה המיו? 5. והוא קיבל, והשאלה היא כזאת, הוא קיבל x גג כלשהו, שאני לא יודעת מהו. הוא קיבל x גג כלשהו, אבל מה אני כן יודעת? שההסתברות מעל ה-x גג הזה היא כמה? 0.025. ועכשיו כדי לדעת מהו הממוצע, אני אקח את הערך הזה, ואני יכולה עכשיו בלוח T, נכון? לבדוק מה? מה אני יכולה לעשות בלוח T? לבדוק מה? ב-T, בדרגות חופש של כמה? כמה דרגות החופש? 24. אני יכולה ללכת ללוח T בדרגות חופש 24, ולראות מה הערך של T שמתאים לכמה? של אפס, אז אוקיי, אז אני באה ומסתכלת בלוח ואני אומרת, T של 24, 0.025, מה הערך הזה? 2.065. כמה לי יצא? 2.064. כולכם ראיתם בטבלה בסוף, יש לכם את ה-T. אתם הולכים לעמודה של 0.025, רואים את השורה איזו? 24 וערך. אם ככה, אם יש לי את זה, אז אין לי בעיה, כי אז אני עכשיו באה ואומרת, למה אם ככה שווה ה-X גג? אז אני אומרת ככה, ה-T של 0, ה-T בדרגות חופש 24, 0.025, שווה ל-2.064. למה שווה ה-T? אוקיי? בהנחה שהמיו שווה לי. אז זה X גג, שאני לא יודעת מהו, נכון? מינוס מיו, חלקי S כובע, מחולק בכמה? עכשיו, אז אני אומרת, ה-X גג אני לא יודעת, המיו שווה לכמה? 5. S כובע אני יודעת? כן, 2.5. לחלק כמה? שורש כמה? 5. האם אני יכולה מתוך זה לחלץ את X גג? בטח.
כן? וה-X גג שאני מקבלת הוא 6.031. 6.031, כלומר ה-X גג הזה, 6.031, מעליו יש כמה? 0.025. אוקיי? עד פה ברור? אז כשאומרים לי אומדן לתוחלת, תמיד תדעו שהכוונה למה? ל-X גג, אוקיי? X גג הוא עומד את התוחלת. מה זה אומר? שאלו אותי מה עומדן לתוחלת, זה X גג. זה ה-X גג שמעליו יש כמה? זה אותו X גג שחיפשתי, שאלתי מהו אותו X גג, מהו עומדן לתוחלת, מה הסטטיסטיקה שקיבלתי במדגם. הממוצע שקיבלתי במדגם היה 6.031, ומעליו, אוקיי. עכשיו, סעיף ב', שאנחנו שואלים, מהי המסקנה במה? אוקיי, מה המסקנה ברמת מובהקות של 0.05? אז מה אתם אומרים? רק רגע, אז פה קיבלנו, כאן זה 2.064. ושואלים אותי מה תהיה המסקנה, אתם רואים שהאלפא, רמת המובהקות שקבע חוקר, קשורה ל-PV? לא, ה-PV מתבסס על נתוני המדגם, מהו ה-X גג שמעליו יש הסתברות מסוימת. האלפא קובע חוקר מראש, כן? הוא אומר, מהי רמת המובהקות, מהי אזורי דחייה שאני דוחה. האלפא שהוא קבע היא כמה? כלומר, כל השטח הזה, זה כולו בכיוון חיובי, למה? כי השערה הייתה חד צדדית חיובית, נכון? אז אני אומרת, זה האלפא, האלפא שווה לכמה? האם הערך הזה נכלל באזור של דחייה או לא? ה-PV נכלל? כן או לא? כן. כלומר, מה הכלל שלנו? נדחה את H0, כאשר מה? P קטן ממה? מאלפא. והאלפא שלנו זה 0.05, ובמקרה שלנו ה-P הוא 0.025, אז מה אנחנו יכולים להסיק? סליחה? שאנחנו נדחה את מה? אז אנחנו באים ואומרים, מאחר וה-PV 0.025 קטן מאלפא, יש סיבה מספקת לדחות את H0 ברמת מובהקות של 0.05, כלומר מה? מה זה אומר שדחיתי? בדיוק, שתוחלת המוצרים הפגומים, כלומר יש עדות לכך שתוחלת המוצרים הפגומים גדולה ממה? מ-5, כי ככה היה ב-H1. דחינו את H0 והמסקנה היא כמה? H1. ב-H1 אומרת שהמי הוא גדול מ-5. אוקיי, הנה פה השערות שרשמנו אותן. טוב, עד עכשיו, כן. סליחה? אם יש לך את פי ואליו, את לא צריכה. את מתייחסת פי ואליו ואלפא. כשאנחנו נדבר על הפלטים, אתם תראו שבפלטים אני תמיד מקבל את הפי ואליו. כי זה הכי נוח לדחות כשיש לך את הפי ואליו. אם אתה יודע את הפי, אתה משווה אותו לכל אלפא. אחד בחר אלפא נקודה 0.4, ושם משווה. אחד בחר 0.2. לכן, כשמריצים פלטים, לא רושמים את האלפא. רושמים רק את הפי ואליו. כי אז כל חוקר יבחר איזה אלפא שהוא רוצה, ויחליט אם הוא דוחה או לא דוחה. אוקיי? אוקיי. יצרן צמיגים טוען שתוחלת החיים של צמיג שהוא מייצר גדולה מ-25,000 קילומטר. עמוד 71. אוקיי? גדולה מ-25,000 קילומטר בנהיגה רגילה ובמשקל סביר. נדגם מדגם מקרי של 15 צמיגים ונמצא שהממוצע הוא 27,000 קילומטר. ואומדן חסר התאה לשונות הוא 5,000 בריבוע. למה אני רושמת קילומטר בריבוע? כי היחידות הן בריבוע. בשונות תמיד היחידות הן בריבוע. מוצאים שורש וחוזרים לקילומטר, אוקיי? אז תמיד היחידות מידה בשונות הן בריבוע. שאלה, הסעיף הראשון, האם הממצאים תומכים
בטענתו של היצרן. כלומר, אני באה ושואלת באמת, האם היצרן צודק בטענה שלו, שמה? שהצמיגים שלו טובים יותר או לא? כן, שהם עושים יותר קילומטרים. הוא אומר 25, היצרן אומר יותר. אז עכשיו בואו נראה מה יש לנו לגבי השאלה, איך אנחנו נפתור, אוקיי? אז קודם כל בואו נציב את ההשערות. מה תהיינה ההשערות? מה יהיה H0? מי הוא גדול וכמה? ומי הוא קטן או שווה? מ-25,000. אוקיי, אלה השערות. נכון, הטענה איפה שמים? ב-H1. אוקיי, עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא, אוקיי? מה ההנחות? מה תהיה ההנחה הראשונה? אבל במונחי השאלה. של מה? נכון, ההנחה הראשונה אומרת דגימה מקרית של צמיגים. מה אומרת ההנחה השנייה? מה מתפלג נורמלית? מה? לא תקבלו ניקודים, תכתבו רק. מה מתפלג נורמלית? משך החיים של הצמיג. אז התפלגות נורמלית של משך החיים של הצמיג. שימו לב, כשהשונות באוכלוסייה אינה ידועה, תמיד מניחים שהתפלגות ערכים באוכלוסייה היא נורמלית. בניגוד שהשונות ידועה, עובדים לפי משפט הגבול המרכזי. התפלגות לא חייבת להיות נורמלית אם גודל המדגם גדול או שווה מ-30. אבל כשהשונות באוכלוסייה אינה ידועה, תמיד חייבים להניח שהתפלגות ערכים נורמלית. אוקיי, אז תיארנו השערות והנחות, ועכשיו אנחנו עוברים לתאר את הנתונים. אפשר כמובן לשנות את הסדר. אז בואו נרשום את הנתונים שיש לנו. מה הם הנתונים? ה-N שווה לכמה? 15. מה עוד אני יודעת? ה-X גג, שהוא אומדן חסר הטיה לתוחלת משך החיים. למה אני אומרת אומדן חסר הטיה? הוא אומדן, אתם רואים, לתוחלת משך החיים. למה אני מוסיפה גם חסר הטיה? כי הדגימה, איזו דגימה הייתה? מקרית. אם הדגימה היא מקרית, זה אומדן חסר הטיה, ובדרך כלל עובדים רק עם אומדנים חסרי הטיה, וה-X גג יצא 27,000 קילומטר. עד פה ברור? מה עוד נתון לי? ה-S כובע, נכון? זה אומדן למה? לסטיית התקן של משך החיים של הצמיג, אוקיי? למה שווה האס כובע? סליחה, למה שווה האס כובע? למה שווה האס כובע? 5,000. השונות היא 5,000 בריבוע, וסטיית התקן תהיה שווה לכמה? 5,000. יכולתי לרשום את השונות, אבל אנחנו בעצם צריכים את הסטיית תקן, מחשבים את הטעות התקן לפי סטיית תקן. אוקיי? ואני יכולה גם לומר, עכשיו אני ממשיכה הלאה, ומהו האומדן לטעות התקן? זה ה-S כובע לא של X, אלא של מה? X גג. X גג זה S כובע מחולק בשורש N. בדוגמה שלנו מה זה יהיה? 5,000 מחולק בכמה? בשורש כמה? 5,000. אני לא מחשבת, אוקיי? אז מה שעשיתי עכשיו... למה אני צריכה את זה? אז אנחנו תכף נראה. מה עוד אני צריכה? מה עוד נתון לי? האלפא, נכון? האלפא היא כמה? 0.05. אז יש לנו את האלפא, יש לנו את ה-N, יש לנו את ה-X-Gag, יש לנו את סטיית התקן וטעות התקן. האומדן. כל אלה כמובן, כשאני מדברת על מדגמים, תמיד זה אומדנים. כשאני אומרת אומדן, הכוונה איפה? באוכלוסייה או במדגם? במדגם. טוב, מה שנשאר לנו עכשיו זה לעבור ולהגדיר על סמך האלפא את אזורי הדחייה. מה הם אזורי הדחייה? עכשיו, כמה אזורים יש לי? אחד, כי אזור הדחייה הוא באיזה כיוון, ימין או שמאל? מה הייתה השערה? אזור הדחייה הוא בצד ימין. אז אני עכשיו באה ומציירת, ואני אומרת ככה, זה ה-X גג.
תחת נכונות H0, 25,000 קילומטר. עד פה, ברור? עכשיו אני באה ואומרת, מה עם אזורי התחייה? כמה אזורי תחייה יש לי? אחד. מה אלפא? אז עכשיו אני אומרת, עבור איזה T אני אדחה את H0? מאיזה ערך של T? אז אני אומרת, עבור כל T בדרגת חופש איזו? 14, גדול מ-T בדרגת חופש 14, של 0 נקודה, כמה בחרתי את האלפא? F5, נכון? וזה יוצא כמה? תסתכלו אתם בלוח. תסתכלו בלוח, תגידו לי. תגיד לי כמה הערך של T יוצא בלוח? רגע. נדמה לי 172 או 3. כן, אוקיי. איזה עמוד זה? 162? רגע, אני רוצה שהוא יראה. איזה טבלה? אני מבקשת שקט. אחד נקודה כמה? אחד נקודה כמה אמרת? שבע, שבע, שש, אחד. אוקיי. אתה הולך לשורה 14, עמודה של 0.05, והם מקבלים את הערך הזה. אז אם ככה, אני יודעת שהערך של T בדרגות חופש 14 מתייחס לאזור דחייה של כמה? 1 נקודה כמה? 1.76. מה נשאר לי עכשיו לראות? אם ה-X גג שאני קיבלתי נופל או לא נופל לאזור דחייה. כדי לבדוק את זה, נחשב את הסטטיסטי. אז אני עכשיו מחשבת את הסטטיסטי שלו, של ה-X גג, שאני לא יודעת איפה הוא נופל. אז אני באה ואומרת את הדבר הבא. חישוב הסטטיסטי T תחת נכונות H0, אז מה זה יהיה? הערך של T תחת נכונות H0 זה X גג מינוס מיו חלקי S כובע מחולק בכמה? שורש N. ה-X גג אנחנו יודעים מהו? 27,000, פחות כמה? מה שווה המיו? 25,000. את זה אני אחלק ב-S כובע? 5,000. חלקי שורש? 15. אוקיי, אני סליחה, אני חוזרת, אוקיי? איך מחשבים? כמו שעשינו אז, רק במקום זה, עושים מה? T. X גג מינוס מיו תחת, אני מבקשת... זה לא יצא לי, את רוצה שאתה במחשבון. כמה שעובד מה... אני לא יודעת, צריכה לראות אם את עובדת נכון עם המחשבון. אוקיי, בהפסקה תשבי עם אחרים ותראי. אוקיי, אז אם ככה, מה שאני יכולה להגיד, שימו לב, זה אומר את הדבר הבא, שאני קיבלתי ערך של 27... קיבלנו במדגם ממוצע של 27,000, נכון? הערך T שלו הוא 1.55. כלומר, איפה היה 27,000? כאן או פה? בצד ימין או בצד שמאל? שמאל. כלומר, אני אומרת, אני קיבלתי 27,000, וה-T שלו הוא כמה? 1 נקודה כמה? 1.5. כלומר, הוא נופל לאיזה אזור? דחייה או קבלה? אז אנחנו באים ואומרים את הדבר הבא. הסטטיסטי נפל לאזור קבלה, למה? כי הוא קטן מכמה? מאחד נקודה כמה? 7.6. ולכן אין סיבה מספקת לדחות את H0 ברמת מובהקות של 0.05, אוקיי? אין סיבה מספיק לדחות את H0 ברמת מובהקות של 0.05, לכן מה נוכל? לכן מה? אין עדות לכך שתוחלת החיים של הצמיגים שהוא מייצר, מה הייתה?
גדולה ממה? גדולה מ-25,000. כלומר, אין לו בעצם יתרון לאותו יצרן. הוא טוען שיש לו יתרון, שהצמיגים שלו טובים יותר, אבל אני רואה לפי הנתונים שאני מקבלת, שכל ההבדלים האלה, זה שקיבלתי 27,000 והתוחלת 25,000, הזה שקיבלתי גדול נובע רק מהבדלים מקריים, מטעויות דגימה, אבל לא באמת הבדלים אמיתיים. האם את פה ברור? כן. מה אמרנו? תמיד ידועה סטיית התקן. האם היא ידועה באוכלוסייה או במדגם? מה ההבדל? כל הנקודה שהייתה בשיעור שעבר שדיברנו. שכאשר השונות באוכלוסייה אינה ידועה, משתמשים ב-T. כדי להשתמש ב-T, אני מציבה במקום השונות באוכלוסייה את מי? את S. במדגם. תמיד שונות במדגם ידועה. כמו שאת יודעת, הממוצע, יש לך את הנתונים במדגם? את יכולה לחשב עליהם את הממוצע? את יכולה גם לחשב עליהם את סטיית התקן, כמו שעשיתם להיום? שם את הנתונים במדגם? תמיד את יודעת את השונות במדגם, אם יודעת את הממוצע, כי יש לך את התצפיות במדגם. אבל אם אין לי את השונות או את סטיית התקן באוכלוסייה, אני עושה T. נכון, אבל... אז איך עשיתם שיעורי בית? עשיתם שיעורי בית ובדקתם... לא, אבל היה באמת פעם, נכון? זה סעיף אחד שהשתמשו כאילו בזה, זה לא... כי אז הייתה, כי היה כתוב, אני לאחדן לא השתמשנו בזה, אבל אז אנחנו אמרנו שהשונות, אם זאת שונות האוכלוסייה ולא שונות איזו, המדגם, אנחנו תכף נעשה כמה דוגמאות. אבל כששונות האוכלוסייה ידועה, משתמשים בזה. עכשיו, אם גודל המדגם הוא גדול מ-120, הערכים של זה יהיו כמו ערכים של מה? של T, ואז אין הבדל. אם גודל המדגם גדול מכמה? 120. פה המדגם הוא כמה? מאוד מאוד קטן. עכשיו השאלות הבאות, אוקיי? לגבי אותה שאלה, אני עכשיו שואלת כמה שאלות. את פה ברור? כן. עניתי לשאלה שלך? כן, הרבי. אוקיי. אז אם ככה, בואו נעבור ונראה. ואת שרצית לשאול אותה, סליחה? את רצית לשאול אותה משהו. לא, הבנתי. הבנתי, אוקיי. טוב, עכשיו השאלה היא כזאת, שימו לב. מה הסוג הטעות שאנו עלולים לטעות? דחינו או לא דחינו? לא דחינו. מה הטעות שיכולה לקרות שלא דחינו? טעות מאיזה סוג? טעות מסוג שני. זאת אומרת, אם לא דחינו את H0, הטעות שעלולה לקרות זה טעות מסוג שני. לא דחינו כשבפועל היינו צריכים בעצם לדחות. לא דחינו את H0 כאשר בפועל היינו בעצם צריכים לדחות. בכל קבלת החלטה יש הסתברות לטעות. אם אנחנו דוחים את H0, טעות מסוג ראשון, דחינו כשלא היינו צריכים בעצם לדחות. ואם לא דוחים, אז אולי יש סיכוי שהיינו צריכים לדחות, אבל לא דחינו. עד פה ברור? אז אם ככה, הטעות שלנו עלולה לקרות, אוקיי. אם היינו בודקים השערה דו-צדדית, מה הייתה המסקנה? אני באה ובודק, פה בדקתי השערה איזו? חד צדדית. עכשיו אני בודק את השערה דו צדדית, כלומר H0 ו-H1, מי הוא שונה מ-25,000 ומי הוא שווה 25,000. עכשיו אני שואלת אתכם, מה הייתה המסקנה? אם אני צריכה לחשב? כן, אז בדיוק, אני באה ואומר את הדבר הבא. ברור שאם לא דחינו באלפא, אם לא דחינו בהשערה חד צדדית, אם לא דחינו בהשערה חד צדדית באלפא של 0.05, בוודאי לא נדחה בהשערה דו צדדית באלפא של 0.05, כי אזור הדחייה לא נדחה בהשערה דו-צדדית באלפא של 0.05, כי אזור הדחייה בכל צד קטן. הוא מתבסס על מה? על 0.025.
כשאני עכשיו אעשה השערה דו-צדדית, אז שימו לב. אז אין לך מה לבדוק, אם לא דחית פה, ברור שלא תתחיל גם באלפא חצי. אם היית דוחה, זה... רגע, מה זה היא צריכה לבדוק? אוקיי? אבל אם לא דחית, ברור שלא תתחיל. האם את פה ברור? אפשר להמשיך? אוקיי, עכשיו שימו לב. זה קצת יותר מורכב. נא להקשיב, זה קצת יותר מורכב. לפי נתוני השאלה, ואני כאן בשאלה הזאת, לפי נתוני השאלה, מה ההסתברות הקטנה ביותר לפי הנדחית H0 בהשערה חד-צדדית ודו-צדדית? זאת השערה איזו? מה שמצויר כאן, חד-צדדית. אז אני כותבת ככה, בעצם שאלו אותי מהי אלפא מינימלית. אז אני אומרת ככה, מאחר ובטבלה T אין את כל ההסתברויות, יש לבדוק חסמים. עכשיו שימו למה זה אומר. בטבלה T לא נמצאים כל ערכי ההסתברות, נכון? אלא רק 0.05, 0.025. אני הולכת לדרגת החופש המתאימה, ואני רואה בין איזה הסתברויות זה נמצא, זה ה-PV שלי. כלומר, בואו נראה את הדוגמה בהשערה חד-צדדית. בהשערה חד-צדדית, ה-T שקיבלנו הוא כמה? ה-T במדגם. תמיד כשאני מדברת על P-Value, זה הסטטיסטי במדגם. בהשערה חד-צדדית, שימו לב, קיבלנו דרגות חופש כמה? 14. דרגות חופש 14, וה-T שלי הוא כמה? 14. אז עכשיו אתם רושמים את זה ואני אלך לטבלה. איזה עמוד זה הטבלה? 14. זה ה-T של ה-X גג. תמיד ה-PV מתייחס ל-T של ה-X גג, אוקיי? זה רמת המובהקות, זה אזורי התחייה. כשאנחנו מדברים על ה-PV, למה הוא מתייחס? אני כמה פעמים אני אחזור על זה. הוא מתייחס לרמת המובהקות, לאזורי תחייה קריטיים, או מתייחס לסטטיסטי במדגם? הרי זאת השאלה שפתרנו קודם. זאת, עוד פעם אני חוזרת, ה-PV מתייחס ל-X גג במדגם. תמיד. אז אם ככה אני אומרת ככה, אז אני עכשיו עוברת פה בטבלה, ואני מסתכלת איפה נמצא הערך איזה? 1.55, אז דרגת חופש איזו? 14. הוא נמצא פה, נכון? בין 1.35 לבין 1.6. אז עכשיו, אם נסתכל למעלה... רק רגע, איפה אני? זה 1 למטה. אוקיי, אז זה פה 1.55. אז הוא נמצא בין שני, לבין איזה שתי הסתברויות הוא נמצא? כלומר, ה-PV במקרה הזה, בהשערה חד-צדדית, ה-PV במקרה הזה הוא קטן מכמה? מ-0.1, נכון? והוא גדול מכמה? 0.05. כלומר, נדחה, כלומר, מה זה אומר? נדחה. זה דו-צדדית או חד-צדדית? מה אנחנו עשינו עכשיו? בחד-צדדי. בחד-צדדי אמרנו שהערך, בדרגת חופש 14, הוא נמצא בין לבין, אתה רואה? כלומר, אם ישאלו אותי, אז אני אומרת, ההסתברות מעל זה היא בין 0.1 לבין 0.05. אין לי זה בדיוק. זאת אומרת, מתי נדחה את H0? כאשר רמת המובהקות תהיה גדולה מכמה? מ-0.1, נכון? נדחה את H0, כאשר רמת המובהקות, ולא נדחה כשרמת המובהקות קטנה מ-0.5. כאשר רמת המובהקות גדולה מ-0.1, זה נופל לאזור דחייה? עוד פעם אני חוזרת. אם רמת... אמרתי לכם הפוך, אני באה ואומרת ככה, אם האלפא שלי היא 0.15, ה-PV יהיה קטן מאלפא? כן. נדחה או לא נדחה את H0? נדחה. כלומר, כשהאלפא גדולה מ-0.1, נדחה את מה? את H0. אבל כשהאלפא קטנה מ-0.05, לא נדחה את H0. נגיד האלפא היא 0.02, אבל זה נמצא
איפה? אפשר לשאול, איך הגעת ל-1.55? זה ה-T, הנה. חישבנו את ה-T. רק הרגע חישבנו את ה-T, תסתכלי בפתרון. חישבנו את ה-T. במחברת. פתרנו. ראינו שהערך של X גג בציוני תקן הוא 1.55. אוקיי? עשינו את זה כרגע, פתרנו את זה כרגע. אוקיי, אז זה מתאים ל-X גג הציון תקן שלו, הגענו להסתברויות. אז עכשיו אני רוצה להעביר עוד פעם. אם נקבל אלפא שהיא גדולה מ-0.1, נדחה או לא נדחה? נדחה. ואם נקבל, אם החוקר קובע אלפא של 0.02, לא נדחה. כי 0.02, כי ה-P יהיה גדול מאלפא ולא קטן מאלפא, נכון? מתי נדחה? דוחים כאשר מה? שפי קטן ממה? מאלפא. אז אם אני בוחרת אלפא שהיא גדולה מ-0.1, פי קטן מאלפא? ואם אני אבחר אלפא של 0.04, פי קטן מאלפא? לא, אם אני בוחרת אלפא, אז לא נדחה. מאחר והכלל הוא נדחה כאשר פי קטן מאלפא, אז אם יש לי חסמים, אם החוקר קבע אלפא שהיא גדולה מהחסם הזה, נדחה. אם האלפא שהחוקר בוחר קטנה מהחסם הזה, לא נדחה. זה בהשערה איזו? חזדית. רק רגע, כן. אז למה שאני לא אעשה פשוט PV קטן מ-0.1 וזהו? מה אם צריך את ה-0? לא, אז שאלו אותך מה אלפא מינימלית. אז זה בין זה לבין זה. שאלו אותך מה יהיה אלפא מינימלית. אתה רוצה לתת שהוא ערך. אתה לא יכול לתת לי כזה, זה לא אומר לי כלום, פי קטן מה? זה לפחות להיות לך איזשהו חסם שאומר לך איפה אתה יכול למצוא שם את ה-P value. יותר מדויק. אוקיי? עד פה ברור? אוקיי, עכשיו אני באה ואומרת, מה לדעתכם יהיה ה-PV בהשערה דו-צדדית? עכשיו, נחשוב בהיגיון. איפה יותר קל לדחות את H0? בהשערה חד-צדדית או בדו-צדדית? באותה אלפא, בחד-צדדית, נכון? עכשיו, עוד פעם, יש לי אותה אלפא. אז באותה אלפא של 0.05 כרגע ראינו, שיותר קל לדחות בהשערה איזו? חד-צדדית. יפה. איפה יותר קל לדחות? כשהפי הוא קטן או כשהפי הוא גדול? קטן. זאת אומרת, בהשערה דו-צדדית המסקנה, שהפי צריך להיות יותר גדול ממה? מאשר איזה השערה? חד-צדדית. אני חוזרת עוד פעם, וזה דברים שאמרנו כמה פעמים, שבהשערה דו-צדדית יותר קשה לדחות את H0, ולכן ה-PV יהיה יותר גדול. עכשיו, זאת אומרת, שאם קיבלתי כאן PV של 0.05 לבין 0.1, מה זה יהיה בהשערה דו-צדדית? פי 2. כי שימו לב, פי 2, הוא יהיה יותר גדול, פי 2. עכשיו שימו לב למה. בהשערה דו-צדדית, הערך שאני, אם זה השערה דו-צדדית, זה אלפא חצי, נכון? זה אלפא חצי? זה אלפא חצי של 0.025? ה-PV שאני אקבל כאן הוא שקול לפי חצי, כמו שזה אלפא חצי, זה שקול למה? לפי חצי, כי אני מסתכלת רק על חצי הצד. כדי לקבל את ה-P הכללי, אני צריכה להכפיל את זה פי כמה? פי 2. כלומר, כמו שאלפא, שאני מחשבת רמת מובהקות, בכל צד יש לי חצי, האלפא הכללית היא הכפולה של זה. אז גם פה, אם אני חישבתי רק צד אחד, אז כדי לראות מה הכללי, אני מכפילה את זה כמה? פי 2. אז אנחנו באים ואומרים, בהשערה דו-צדדית, אם ככה, מה יהיה ה-PV? מה ה-PV בהשערה דו-צדדית? אז אני אומרת ככה. רגע. בהשערה דו-צדדית, ה-PV מוכפל פי 2. מוכפל פי 2, כי כל צד שקול לחצי של פי ואליו, אוקיי? כל צד הוא שקול לחצי. כמו באלפא, אם יש לי 0.05, כל צד שקול לכמה? 0.025. לא, של ה-PV. אנחנו מדברים על ה-PV עכשיו, לא על האלפא, אוקיי? אז אם אני עושה הגבלה, אם אני אומרת לכם, בהשערה דו-צדדית, בצד מסוים יש לי 0.025, מה האלפא? תגידו 0.05.
5. אותו דבר, אם אני באה ואומרת שבצד אחד ב-PV יש לי 0.05 עד 0.1, בדו-צדדי זה יהיה כפול. כלומר, מה יהיה ה-PV בהשערה דו-צדדית? תגידו לי. 0.1 לבין כמה? אז בואו נעצור רגע, לחשוב עוד פעם. אם בהשערה דו-צדדית, אני אומרת לך שבצד אחד, האלפא שלי היא 0.25, עזוב ה-p-value, האלפא היא 0.025. מה האלפא שבדק החוקר? אם בצד אחד, בהשערה דו-צדדית, יפה, כלומר חישבת צד אחד ואמרת שהכללי הוא כפול, נכון? כי זה מתחלק במה? ב-2. אותו רעיון גם קדם ב-PV. אם בצד אחד חישבת ומצאת שזה בין 0.05 לבין 0.1, או לא משנה איזשהו ערך, אם זה בצד אחד, מה זה יהיה בשני הצדדים יחד? מכפילה ב-2. אז זה בדיוק, שקול חצי, לכן ה-PV הוא 0.1 כפול כמה? כלומר, כדי כל צד מוכפל פשטן, כי כל צד שקול למה? לחצי של ה-PV. האם זה ברור עד עכשיו? אוקיי. אם ככה, החסמים בהשערה דו-צדדית זה ה-PV מוכפל פשטן, כי כל צד שקול ה-PV, אני אעשה את זה מהשערה חד-צדדית, שקול לחצי ה-PV, ולכן, אוקיי? האם זה ברור? כלומר, תמיד תזכרו, כשאתם בהשערה, כשאתם, עכשיו, בפלט זה יהיה בדיוק הפוך, בפלט הוא נותן את שני הצדדים, מה? ביחד. בפלט אני אקבל את ה-PV של שני הצדדים ביחד. אם ישאלו אותי מה ה-PV בחד צדדים, מה אני אעשה? אני אחלק ל-2. כשאנחנו מחשבים זה בדיוק הפוך. אנחנו מחשבים צד אחד, ולקבל את ה-PV הכללי, מכפילים פי כמה? ב-2. האם הרעיון ברור? איזה עמוד היינו? 74. אוקיי. טוב, עכשיו שאלות. כיצד תשפיע? כיצד תשפיע? אני מבקשת להתרכז. כיצד תשפיע הגדלת גודל המדגם על ההסתברות לטעות מסוג ראשון? בשאלה שקראנו, מה הייתה ההסתברות לטעות מסוג ראשון? זה האלפא, נכון? רמת המובהקות. זאת ההסתברות לטעות מסוג ראשון. מה הייתה האלפא? איך הוא קבע את אזורי התחייה, לפי ערך או לפי הסתברות? לפי הסתברות. עכשיו, אם ככה, אני שואלת, כיצד תשפיע הגדלת גודל מדגם על ההסתברות לטעות מסוג ראשון? תשפיע או לא תשפיע? לא תשפיע. כי אם אני קובעת לפי הסתברות, תמיד זה יחס למה שיש לי. אז במקרה הזה, כשהחוקר קובע את רמת המובהקות 5%, הוא אומר, בכל התפלגות שתתני לי לא משנה מה, 5%. אם זה X גא קריטי, זה משפיע. אבל אני דיברתי כאן על מצב שהערכים נתונים לי, האלפא הוא קבע אותה לפי הסתברות. כלומר, אני באה ואומרת, אם החוקר קבע את אזור התחייה לפי הסתברות, אוקיי? האלפא לפי הסתברות לא משפיע גודל המדגם. אני באה ואומרת עוד פעם, כי בכל, אם קבע חוקר את אזור התחייה או את האלפא לפי הסתברות, כלומר, בכל התפלגות שהוא ייקח, ההסתברות לטעות תהיה כמה? 5%. הוא מנטרל כאן את גודל המדגם, כי הוא אומר, לא משנה מה, תמיד זה יהיה 5%. האם את פה ברור? אוקיי, אז לכן זה לא משפיע. עכשיו השאלה הבאה, כיצד תשפיע הגדלת גודל המדגם על האומדן לטעות התקן? עכשיו, האומדן לטעות התקן, מה זה? S כובע מחולק בכמה? בשורש N, נכון? זה האומדן לטעות התקן. עכשיו, תגידו לי, אם אני מגדילה את גודל המדגם, מה יקרה אז לאומדן? לא יודעים. התשובה, לא ניתן לדעת, ואני תכף אסביר. לא ניתן לדעת. סליחה? אם מגדילים את גודל המדגם, אני באה ואומרת, לא ניתן לדעת. כי תארו לכם, למשל, אני לוקחת מדגם של 10, ולוקחת פעם מדגם של 20. עכשיו, זאת לא סטיית התקן באוכלוסייה שהיא קבועה ולא משתנה. אם בא מישהו אומר לי, תשמעי, סטיית התקן באוכלוסייה 10, מה זה רלוונטי, מה גודל המדגם שאני בוחרת? כי סטיית התקן קבועה על כל האוכלוסייה. היא לא קשורה למדגם שאני דוגמת. אבל פה, מכיוון שאני מחשבת את השונות פעם על
סטיית התקן פעם על 10 ופעם על 20, אז תראו לכם שבמדגם של ה-20 נפלו כמה ערכים קיצוניים. מה יקרה לפיזור? יגדל. זאת אומרת, למרות שהמדגם גדול יותר, השונות גם היא, מה קורה איתה? גדלה. ואז אני לא יודעת מה יקרה ליחס. זאת אומרת, אני באה ואומרת כאן את הדבר הזה, לא ניתן לדעת, כי כאשר משנים את גודל המדגם, משתנה גם האס כובע, והוא יכול לעלות או לרדת. למשל, אם יש ערכים קיצוניים או פחות ערכים קיצוניים, אנחנו לא יודעים. צריך שיהיה לי נתון כלשהו, להגיד לי, האם שלקחתי מדגם יותר גדול, השונות נשארה אותו דבר, קטנה וכן הלאה. אחרת, מה אתם אומרים? ניתן לדעת או לא? לא ניתן לדעת. אוקיי. עכשיו, שאלה, סעיף הבא. כיצד תשפיע הגדלת גודל המדגם לדחות את H0 באותה אלפא? יש לי אלפא של 0.05. אנחנו דוחים כאשר פי קטן ממה? מאלפא. עכשיו שימו לב, אם הערך הזה, טעות התקן הייתה קטנה, להקשיב, אם הערך של טעות התקן הייתה קטנה, ה-T היה מה קורה איתו? עולה, ואז היה ערך קיצוני. ואם זה ערך קיצוני, קל יותר לדחות את H0. אבל אני יודעת מה קורה פה? יודעת מה קורה לטעות התקן? לא. לא, אז אנחנו אומרים, לא ניתן לדעת. מאחר ולא יודעים מה יקרה לטעות התקן, אם היא תגדל או תקטן. טוב, נעבור עכשיו לסעיף הבא. סליחה? אבל אני שואלת בלי שתחשבי. מבחינת היגיון. לא תדעי, אלא אם נותנים לך נתונים שאת כן יכולה לדעת. אבל אם לא נותנים לך שום דבר, לא אומרו לכם השונות קטנה, גדלה, איך תדעי? אם לא אומרו לכם אס כובע קטן, עלה, כשהגדלנו את המדגם, איך תדעי? לא תדעי, אם באים אומרים לך רק הגדלנו את גודל המדגם, את יודעת מה קורה לשונות? את לא יודעת. בלי לחשב. אני באה ואומרת בלי לחשב. עכשיו אני באה ואומרת, בהנחה, עכשיו שימו לב להבדל, וזה אולי מה שאת שאלת, בהנחה שהנתונים שהתקבלו הם על שונות אוכלוסייה, כלומר, זה לא שונות המדגם, ה-5,000 בריבוע זו שונות של מי? של האוכלוסייה. כיצד תשפיע הגדלת גודל מדגם על רמת המובהקות? רמת המובהקות, שאלתי פה על רמת המובהקות, רמת המובהקות ניתנת לפי מה ההסתברות, נכון? זה ישפיע או לא ישפיע? לא ישפיע. מכיוון שבשאלה נקבע אזור התחייה לפי רמת המובהקות, הגדלת גודל המדגם לא תשפיע. לכן הגדלת גודל המדגם לא תשפיע. ההסתברות נשארת קבועה. לא משנה אם שונות ידועה או לא ידועה באוכלוסייה. ההסתברות נשארת קבועה. עד פה ברור? עכשיו אני באה ועוברת לסעיף הבא. בהנחה שהנתונים שהתקבלו הם על שונות אוכלוסייה, כלומר שונות אוכלוסייה עוד פעם מהי? 5,000 בריבוע. כיצד תשפיע הגדלת גודל המדגם על הקושי לדחות את H0 באותה אלפא? עכשיו בואו נראה. פה Z של X גג, זה כבר לא T, נכון? זה Z, נכון? כי ששונות אוכלוסייה מה הייתה? הרי מה מבחין ב-T ו-Z, אם השונות אוכלוסייה ידועה או לא ידועה? עד פה ברור? אז אני באה ואומרת ככה, X גג מינוס מיו, אבל במכנה לא יהיה לי S כובע חלקי שורש, אני אלה לי מה? סיגמה. עכשיו, מה קורה כאן? כשאני מגדילה את טעות התקן, סיגמה לא משתנה, היא נשארת קבועה, זה ערך קבוע באוכלוסייה. מה יקרה לטעות התקן? ומה יקרה לזה? הוא יהיה ערך קיצוני, קל יהיה יותר לדחות. אז אני באה ואומרת את הדבר הבא. כשהשונות באוכלוסייה ידועה, ואנו מגדילים את גודל המדגם, טעות התקן תקטן,
כישרונות האוכלוסייה, זהו ערך קבוע שלא משתנה ממדגם למדגם. לכן, אם טעות התקן קטנה, ציון התקן Z בערכו המוחלט יהיה גדול יותר, כלומר ערך ציון Z בערכו המוחלט יהיה גדול יותר, כלומר הוא יהיה מה? קיצוני יותר. ולכן קל יותר לדחות את מה? את H0. האם את פה ברור? עכשיו, שימו לב, אני פה שואלת כל מיני נואנסים, סליחה, אני פה שואלת כל מיני נואנסים כדי להבחין, כי אתם תקלו בבחינה שאלות הבנה. לא רק לחשב כמובן, וזה חלק מההבנה של העניין. שימו לב לשאלה הבאה. בהנחה ששונות המדגם זהה לשונות אוכלוסייה, קיבלתי בשניהם 5,000 בריבוע, פעם זה היה של המדגם ופעם היה של האוכלוסייה, אוקיי? האם הקושי לדחות את H0 זהה ב-Z ו-T? ההתפלגות T יותר רחבה או יותר צרה מהתפלגות Z? אז איפה יותר קל לדחות? ההתפלגות T יותר רחבה? אז Z יותר צרה. אז אם ככה השאלה שלי. T יותר רחבה מאשר התפלגות Z. Z יותר צרה. אז איפה הערך יותר קיצוני? ב-Z או ב-T? ב-Z. אז אם ככה אנחנו אומרים. מאחר והתפלגות Z צרה יותר, מאחר והתפלגות Z צרה יותר מהתפלגות T, הערך או הממוצע במדגם יהיה קיצוני יותר בהתפלגות Z, ולכן קל יותר לדחות את H0 בהתפלגות איזו? ב-Z, בהתפלגות Z. עד פה ברור? עכשיו הסעיף הבא. סליחה? כן, אבל שימו לב, מה הכוונה? תסתכלו את X גג בשני מצבים. פעם שההתפלגות צרה, איפה הוא יותר קיצוני? בהתפלגות הצרה או בהתפלגות הרחבה? הצרה. וכאן הוא יפול לאזור דחייה, אבל פה תסתכלו כמה יש מעליו, הוא לא יפול לאזור דחייה. אין, ההתפלגות T באופן בסיסי יותר רחבה. מאיזה ערך הן מתלכדות? באיזה ערך הן מתלכדות? 120. אז עכשיו אני עוברת לשאלה הבאה. השאלה הבאה אומרת הדבר הבא. נניח שגודל המדגם הוא לא 15, עד עכשיו עסקנו בגודל מדגם שהוא 15. אני לא הוכחתי את זה בשיעור שעבר, כי הסברתי, בכל הסברים מופיעים, תיארתי, אמרתי שהתפלגות T רחבה יותר מהתפלגות Z, ובגודל מדגם של 120 ומעלה הן מתלכדות. והסברתי למה, כי ככל שגודל המדגם גדול יותר, S כובע בריבוע שואף לסיגמה בריבוע. מתבסס על מדגם גדול יותר. עכשיו נניח שגודל המדגם הוא לא 15 אלא 160, וידוע שהשוניות זהות, מה במקרה הזה? אותו הדבר, בדיוק. אז אני באה ואומרת, במקרה הזה, מידת הקושי היא זהה, מאחר, מידת הקושי היא זהה לדחות את H0, מאחר, ובמדגמים של 120 ומעלה, התפלגות T והתפלגות Z, מה קורה איתן? מתלכדות. עכשיו אני עוברת על מספר, אני עוברת עכשיו על מספר מסקנות כלליות, אוקיי? אני רוצה לעבור על כמה מסקנות כלליות שכבר דיברנו עליהן בעבר, פשוט לסכם, אוקיי? אז אני אומרת ככה, אם דחינו את H0 ואף המסוימת, ביתה נדחה אותה במה?
באלפא גדולה יותר. אוקיי, זה ברור. כי אזור התחייה, מה קורה איתו? גדל, נכון? כי אזור התחייה גדל פה. אם לא דחינו את H0 באלפא מסוימת, בוודאי לא נדחה באלפא קטנה יותר, כי אזור התחייה, מה קורה איתו? קטן. עד פה, זה ברור? אלה דברים שכבר עשיתם אותם בשנה שעברה, חזרנו עליהם ודיברנו. אוקיי, עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא. בהשערה חד צדדית, אם הסטטיסטי X גג שקיבלנו במדגם בכיוון של H0, ברור שלא נדחה את H0 בכל אלפא, מאחר והנתונים תומכים ב-H0. זאת אומרת, אם אני הולכת ובודקת את השערה, כמו פה בדקתי השערה שהאם יהיו גדול ממה? מ-15. ואני קיבלתי X גג שהוא שווה 14. ברור שאני לא אדחה, כי הנתונים במדגם הם תומכים ב-H0 ולא במה? ב-H1. אם אני אקבל ערך 16, אז אני אומרת, אולי זה גדול מ-15 רק מטעויות דגימה, או אולי באופן משמעותי גדול. אז יש לבדוק. אז הנה, תסתכלו. לדוגמה, החוקר בוגר את הטענה ברמת מובהקות של 0.05, שתוחלת הזמן התקני לביצוע מטלה גדול מ... שתוחלת גדולה מ-15. התוחלת גדולה מ-15, והוא קיבל במדגם ממוצע שערכו כמה? 14. עכשיו, מה ההשערה שלו? ההשערה שלו אומרת, מי הוא גדול מ-15 ומי הוא קטן או שווה ממה? מ-15. אז אני, מה אני אומרת? אני לא יודעת אם אני הגדרתי לכם, אוקיי? עכשיו, מה אמרנו? אז אם ככה, מה זה אומר? אם יש לי כאן התפלגות ו-H0, וכאן אני מקבלת מי הוא שווה ל-15, אזור התחייה שלי הוא חייב להיות גדול מכמה? ל-15. ואני מקבלת 14, יש סיכוי שיפול לאזור הזה? לא. לא. אז אני באה ואומרת את הדבר הבא. לא, אז אני אומרת ככה אתם. ממוצע המדגם שהתקבל הוא X גג 14. הוא תומך בהשערת האפס ולא תומך במה? הנה, רשום פה על הלוח. בבקשה, לעקוב אחריי. עד פה ברור? אוקיי? ממוצע המדגם שהתקבל הוא... X גג שווה ל-14. הוא תומך בהשערת האפס. כי מה אומרת השערת האפס? אוי, זה לא טוב. זה מה יש? רשמנו את ההשערות? רשומות ההשערות, אתם רואים? אז אני אומרת ככה, לכן ברור שלא נדחה את תשע בכל רמת מובהקות שנבחר. רק אם ממוצע מדגם שהיה מתקבל בגדול מ-15, יש לבדוק אם ההבדל שקיבלנו הוא מקרי, או שיש עדות לכך ברמת מובהקות שהחוקר בחר, שמה הוא? נופל איזה אזור? דחייה. כלומר, האם יש הבדלים? אז תמיד כשבודקים השערה חד צדדית, בשלב ראשון תבדקו, תראו אם ה-X גג שלכם הוא בכיוון H0 או מה? H1. כי אם הוא בכיוון של H0, יש כאלה שיתחילו לחשב והם יטעו בהסתברויות, כי הסתברויות יוצאות מאוד גדולות, ולא יסתכלו בכיוון הנכון, ואז התשובה לא תהיה נכונה, גם אם יפתרו. כי זה צריך להיות, תחשבו, שהוא מחשב הסתברות, זה כל ההסתברות מעל, ולא בדיוק הפוך. בקיצור, זה מתחיל להיות מאוד מורכב בחישוב, וטועים. אתם לכן, בשלב ראשון, צריכים לראות שבאמת אין מה לבדוק ולא דוחים. רק אם זה בכיוון של H1, יש מה לבדוק. אוקיי, נקודה נוספת, אני עושה פה איזשהו סיכום כללי, אוקיי? בבדיקת השערות, המסקנה בהשערה דו-צדדית באלפא מסוימת זהה להשערה המסקנה בחד-צדדית במה? באלפא חצי, נכון? כי אם אני בודקת 0.025 בחד-צדדי, זה כמו 0.05 במה? בדו-צדדי, אוקיי? בתנאי כמובן שה-X גג הוא בכיוון של מי? H1, בחד-צדדי. כי שימו לב, למשל, בהשערה דו-צדדית, אזור התחייה יכול להיות פה ופה, נכון? עכשיו, אם אני קובעת השערה חד-צדדית, יכולה להיות או פה או פה. אז אני צריכה שזה יהיה בכיוון של מי? של H1, לפי מה שקבעתי. כלומר, המסקנה באלפא בהשערה דו-צדדית, זהה למסקנה באלפא חצי בהשערה חד-צדדית, כאשר הסטטיסטי במדגם הוא בכיוון של מי? H1. היה לי משתנה אחד כמותי, ודרך המשתנה הזה X גג,
רציתי לאמוד את הפרמטר באוכלוסייה. כלומר, היה לו משתנה אחד, איקס גג, שואל איזה סולם היה? איקס גג זה סולם כמותי, נכון? כמו שדיברנו כאן. ודרכו רצינו לאמוד את מיו, ועשינו את זה על ידי בדיקת השרות, על ידי רווח בר סמך, עמדנו את מיו, ובדקנו השרות על מיו על התוחלת באוכלוסייה. עד פה ברור? אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים למודל שבא ואומר, אני לא מעניין אותי מה התוחלת של איקס, ולא מעניין אותי מה, אתם יכולים לרשום או רק להקשיב, בעצם זה לא משנה, לא מעניין אותי מה התוחלת של איקס, לא מעניין אותי מה התוחלת של וואי, אני רוצה לראות האם יש הבדל בתוחלות. האם יש הבדל או אין הבדל, או ההבדל הוא 5 או ההבדל הוא 7, מה גודל ההבדל בין התוחלות? עד פה ברור? זאת אומרת, אני לא רוצה לדעת, לא מעניין אותי מה הוא מיו איקס ולא מעניין אותי מיו וואי, מעניין אותי האם יש הבדל בין התוחלות. כלומר, להדגמה, אם אני הולכת פה למכללה ודוגמת באופן מקרי את בוגרי חשבונאות, ודוגמת באופן מקרי את בוגרי שיווק, אז מה, יש לי כמה מדגמים? שניים. יש לי NX בוגרי שיווק, ויש לי NY בוגרי חשבונאות. ועל כל אחד מהם אני מחשבת את הממוצע. לזה אני אקרא X גג, ולזה אני אקרא Y גג. ואז מה שאני שואלת את הדבר הבא. אני באה ושואלת דבר הבא. באיזה, אני רוצה להסיק מ-X גג מינוס Y גג על, על מי? על מי אני רוצה להסיק? על מי הוא X, על מי הוא Y או על מי הוא X פחות מי הוא Y? יש לי פער בין, בין הממוצעים, אוקיי? אז אני באה ורוצה לשאול את השאלה, האם יש הבדל בתוחלת הציונים בין בוגרי חשבונאות לבין בוגרי שיווק? אז אם יש הבדל, או אין הבדל, אני צריכה להסתכל על הפער בין התוחלות. נכון, אז אני באה ואומרת, אני קיבלתי כרגע ממוצע במדגם, אז אני רוצה להסיק ממנו על מי הוא X פחות מה? מי הוא Y. יכול להיות שההבדלים האלה רק הבדלים מקריים. איך אני יודעת? לא יודעת. אני צריכה לבדוק. אז X גג ממוצע במדגם של בוגרי שיווק, וזה ממוצע במדגם של בוגרי חשבונאות. עכשיו, ואני מדברת על ציונים, תואר, ציון, תואר בוגר. אז שימו לב, אני לא שואלת מה התוחלת של הציונים של בוגרי שיווק. אני לא שואלת מה תוחלת הציונים של בוגרי חשבונאות, אני שואלת רק על הפער ביניהם. אני לא צריכה לדעת מה כל אחד, אלא אם קיים פער, ואם הפער חיובי, שלילי או אפס, אוקיי? אבל כדי לדעת הפער, לא. לא. אם אני באה ואומרת מי הוא X פחות מי הוא Y, נניח שווה לאפס, אתה לא יודע מה הוא מי הוא X ולא יודע מה מי הוא Y, אתה שואל על הפער ביניהם. יש פער, אין פער. הוא מספר. הפער יכול להיות שלילי, כן? אם אתה מגדיר את Y כ-X, הציונים של בוגרי חשבונות נמוכים יותר מבוגרי שיווק, אז הפער יכול להיות שלילי, ברור. אז אני עכשיו באה ואומרת, ממוצע הציונים של בוגרי שיווק. עכשיו, ה-X גג מינוס Y גג זה אומדן. הוא אומדן חסר הטייה. למה הוא אומדן חסר הטייה? כי דגמנו את X גג באופן מקרי, ודגמנו את Y באיזה אופן? מקרי. כלומר, X גג, אז אם אני ארשום ככה, X גג מינוס Y גג, עומדן חסר הטייה ל-Mu X פחות Mu Y. במילים אחרות, X גג מינוס Y גג, הוא בעצם עומדן חסר הטייה להפרשים, עומדן חסר הטייה להפרשים בין התוחלות, וככל שההפרשים בין X גג לבין Y גג גדולים יותר, זה אומר שמה? שההשפעה של מה? של מגמת לימוד, מה היא? גדולה. חשובה, גדולה יותר, בדיוק. אם הפערים במדגם אני אקבלת מאוד קטנים, אז זה לא משנה איזה מגמה אתה נמצא, נכון? אבל ככל שהפערים גדולים יותר, זה כנראה מראה על השפעה איזו גדולה יותר. האם זה ברור? טוב, אז עכשיו אנחנו נעבור עם ככה, מה שאנחנו צריכים להבין עכשיו, שאנחנו כבר לא עוסקים
באוכלוסייה אחת, אלא עוסקים בכמה אוכלוסיות? שתיים. אז נעבור עכשיו לעמוד הבא. אז אם ככה, נחזור לדוגמה, אני אעסוק השיעור הזה כל הזמן בדוגמה של מגמות לימוד וציונים לתואר בוגר. איפה המחק? אז אני אומרת ככה, המשתנה הבלתי תלוי בדוגמה שאני בחרתי, זה מגמות לימוד. כמה מגמות לימוד יש לי? שתיים. כלומר, שימו לב, כשאנחנו עוסקים בפער בין תוחלות, למשתנה הבלתי תלוי, למשתנה המשפיע, שמגדיר את האוכלוסיות, כמה קטגוריות יש לו? שתיים. אז תמיד תקראו שאלה, ועוסקת בשתי אוכלוסיות, אז אתם כבר צריכים לחשוב, אולי כאן מדובר על פער בין תוחלות. כשהמשתנה התלוי מה? על איזה סולם? כמותי. למשל, יש לי שתי אוכלוסיות, גברים ונשים, ואני רוצה לבדוק את ההשפעה על שביעות רצון. שביעות רצון זה משתנה איכותי או כמותי? איכותי. אז זה לא מתאים. אבל אם מדברת על מגדר וציונים, זה המשתנה התלוי על איזה סולם הוא? כמותי. ואז במקרה הזה, אני יכולה לעסוק פער בין תוחלות או בין ממוצעים. כי ממוצע אני יכולה לחשב רק על משתנים שהם הסולם איזה? כמותי. אז אם ככה, משתנה תלוי כמותי, שאת התוחלות שלו אנחנו משווים, נכון? בודקים את הפערים בין התוחלות. אז אם בדוגמה שלנו, שתי מגמות לימוד, חשבונאות, שיווק, והמשתנה התלוי שלנו זה ההישגים, או ציון בוגר. לדוגמה, הבדלים בתוחלת ההישגים משתנה תלוי בשתי מגמות לימוד, אוקיי? מה היו סוג השאלות שנשאל? איך אני יודעת שאני עוסקת במודל הזה? אז מה סוג השאלות? וזה שאלות, אותן שאלות, זה אותן שאלות, רק אני יכולה לתת כל מיני ניסוחים. שאלה שהיא ישירה אומרת הדבר הבא, האם יש הבדל בין תוחלת הציונים של בוגרי שיווק לבין תוחלת הציונים של בוגרי חשבונאות? ברור שאני משווה פה בכמה תוחלות? שתיים. המשתנה הביתי תלוי מגמת לימוד, והמשתנה התלוי הוא, מה הוא? המשתנה התלוי? מה המשתנה התלוי? ציונים לתואר, אוקיי? עכשיו, האם, עכשיו אני שואל ניסוח אחר של אותה שאלה. הניסוח אחר אומר, האם ההבדלים שקיבלנו במדגם בין ממוצעי הציונים, X גג מינוס Y גג, נובעים רק מטעויות דגימה? אם הם נובעים רק מטעויות דגימה, כלומר, יש הבדלים או אין הבדלים בין התוחלות? אין הבדלים. אם זה רק טעויות, הפער זה רק טעויות, זה אין הבדלים. זאת אותה שאלה ששואלת, האם יש הבדלים או אין הבדלים בין התוחלות? ויש ניסוח שלישי, האם ישנה השפעה של המשתנה הבלתי תלוי על המשתנה איזה? התלוי, אוקיי? כאשר אומרים שהמשתנה המשפיע מגמות לימוד, והמשתנה התלוי המושפע זה תוחלת ההישגים. עכשיו אני, במקרה הזה כמה מגמות לימוד יש לי? שתיים. עכשיו, כשאנחנו אומרים השפעה, הרבה פעמים זה סיבתיות, אחד גורם לשני. ולכן, כדי להגדיר סיבתיות, אנחנו לא עושים את זה, אבל אנחנו תמיד מניחים שלא היו גורמים אחרים שהשפיעו. נניח שאני רוצה להשוות בין בוגרי חשבונאות לבין בוגרי שיווק בציונים. ונניח שפינקו את חשבונאות, והם כולם למדו בכיתות ממוזגות, מרווחות, ואז יכול להיות שההבדלים בציונים לא נבעו באמת בגלל המגמה, אלא בגלל שבכיתות האלה היה מיזוג והיו כיתות מרווחות, והכיתה השנייה לא. הכיתות של שיווק לא. אז אם רצו באמת לתת איזשהו בונוס, אז איך אני יודעת? אז לכן אני מניחה שכל התנאים דומים ולא יהיו גורמים אחרים שהשפיעו. אנחנו בדרך כלל לא רושמים את זה בשאלה, אבל זאת המשמעות שאני אומרת סיבתיות, שלא יהיו גורמים אחרים שהשפיעו. לא. כלומר, אני באה ואומרת באיזה מידה המגמות, המשתנה הבלתי תלוי, משפיע על המגמות, הישגים. אוקיי, עכשיו אני עוברת לחלק הבא. אז אנחנו באים, המודל שאנחנו הצגנו, מניח שני מדגמים איזה? ביתי תלויים. אני אומרת, יש לי אוכלוסייה א' ויש לי אוכלוסייה ב', ואני דוגמת מאוכלוסייה א' ודוגמת מאוכלוסייה ב'. מה המשמעות של מדגמים ביתי תלויים? אז אני אומרת ככה, המשמעות של מדגמים ביתי תלויים, שאין קשר. אוקיי, המשמעות של מדגמים בלתי תלויים היא
שאין קשר או אין תלות בין התצפיות שדגמנו מאוכלוסייה א' לבין מאוכלוסייה א', לבין התצפיות שדגמנו מאיזו אוכלוסייה? ב'. אם תחשבו על זה, למשל, שאם אני דוגמת אנשים בשיווק, ואם אני דוגמת אנשים בחשבונות, וכל אחד דגימה באופן מקרי, האם יש קשר בין זה שדגמתי פה לבין ההוא? אין קשר ביניהם, נכון? שתי אוכלוסיות שונות, אין קשר ביניהם. זה אנשים שונים, אין להם תלות. אבל אראה לכם עכשיו סיפור שיכול להיות בו תלות. למשל, אני רוצה לבדוק שכר. אז שאלה ראשונה יכולה להיות, האם יש הבדל בשכר בין נשים ובין הגברים? אני הולכת למשרד הפנים או למס הכנסה, הוא נותן לי את כל הרשימה של נשים עובדות, והולכת למס הכנסה, מקבלת כל הרשימה של הגברים העובדים, יש לי פה מיליון, פה שני מיליון, לא משנה, נותן לי את, ואני דוגמת, דוגמת מהנשים 100, דוגמת מהגברים 200, ומחשבת ממוצע. הדגימה בכל אחד מהם היא דגימה מקרית. אז יש לי ממוצע השכר של הגברים וממוצע השכר של הנשים. ואז השאלה שלי תהיה, האם באמת ה-X גג מינוס Y גג שקיבלתי, מה באמת הפער איפה? באוכלוסייה. אז מה, איזה מדגמים? שני מדגמים מקרים. האם יש קשר בין האישה שנדגמה פה לבין הגבר שנדגם שם? לא. אוקיי. סיפור אחר, אבל גם השאלה היא אחרת. האם יש הבדל בתוחלת השכר בין הגברים ונשותיהם? אז אני הולכת ודוגמת גברים, נגיד 100 גברים, אני כבר לא צריכה לדגום נשים, הנשים כבר משודחות להם, נכון? לכל גבר כבר צמודה אישה. דגמתי בעצם רק פעם אחת. ברגע שדגמתי את הגבר, דגמתי גם את אשתו? כן. אז אני פה, אין לי, ויש קשר בין הגבר והאישה, יכול להיות שיש קשר ביניהם, יכול להיות שיש קשר בין האישה, אולי גברים מתחתנים, עדיף להם מתחתן, אם יש לו השכלה גבוהה, אז עדיף לו להתחתן עם נשים השכלה גבוהה, אולי יש קשר ביניהם. אולי יש קשר בין הגבר והאישה, כן? זה לא מתגמים ביתי תלויים. זה שדגמתי אחד והוא קשור עם השני, זה אומר שיש ביניהם איזושהי תלות. האם זה ברור? אז פה, כשאנחנו מדברים על מתגמים ביתי תלויים, תזכרו שכמה פעמים אנחנו דוגמים? פעמיים. ושני המתגמים האלה אינם קשורים זה בזה. האם זה ברור? אבל אין קשר בין התצפיות. אז הבאת לכם פשוט דוגמה. כשאני אדבר על מתגמים תלויים, אנחנו נראה כל מיני סוגים של מתגמים תלויים. אבל כרגע אנחנו עוסקים במתגמים ביתי תלויים, שהמשמעות היא דגמתי באופן מקרי מכאן, דגמתי באופן מקרי משם, ואין קשר בין התצפיות. עכשיו, אם ככה, מה זה אומר במתגמים ביתי תלויים? מאוכלוסייה אחת דוגמים מתגם מקרי בגודל nx, שממנו אני מחשבת את s כובע בריבוע x ואת x גג, עד פה ברור? ומאוכלוסייה 2 דוגמים מתגם מקרי בגודל ny, שממנו מקבלים את s כובע בריבוע y ואת y גג. רוצים להסיק מהפער בין הממוצעים במתגם על הפער בין התוחלות. עד פה ברור? עכשיו אני אומרת, איך תראה התפלגות הדגימה של הפרשי הממוצעים משני מתגמים, איזה? בלתי תלויים. אז אני אומרת את הדבר הבא. כשהיה לנו מתגם אחד, אז אמרנו ככה, תראו כמה זה דומה. X גג מינוס Y גג, אוקיי? מתפלג, סליחה, אני רוצה במתגם אחד. זה ה-X גג מתפלג נורמלית, מיו X, סיגמה בריבוע X, מחולק בין X. אני מדברת רק על X. נכון? זה כשהיה לי רק התפלגות של מתגם אחד. כלומר, זה היה, שימו לב, אני מציירת, זה X גג, אוקיי? ופה, תחת נכונות H0, זה שום מיום מסוים, אוקיי? עד פה ברור? עכשיו אני באה ואומרת, לא, אני כבר לא מנתי ה-X גג, מנתי ההפרש בין מה? בין X גג לבין Y גג. אז מה אני עושה? אני באה ואומרת, על אותו הדבר בדיוק, אני עכשיו מדברת על הפרשים. אני באה ואומרת, אני לא מנתי ה-X גג, מנתי ה-X גג פחות מה? Y גג. ופה יהיה לי לא מיו X, אלא מיו X פחות מה? מיו Y. ואז אני באה וחשב את בדיוק אותו הדבר, גם פה אני חשב את הסטטיסטית והכל אותו דבר, אבל במקום לעשות את זה על X גג, נעשה את זה על X גג פחות Y גג. אז אם ככה, על הציר ה-X מופיע X גג מינוס Y גג, נלמד לחשב הסתברויות, הכל אותו הדבר. רק השאלה היא באמת מה עושים פה. עכשיו שימו לב, סיגמה בריבוע X, אני באה ואומרת שהמתגמים הם ביתי תלויים, המתגמים ביתי תלויים, זה אומר שאין קשר בין הפיזור הזה לבין מה? הפיזור הזה הם ביתי תלויים. ואז אני אומרת,
הפיזור, מה קורה איתו? זה הפיזור הזה, ועוד מה? הפיזור הזה. תחשבו לרגע שאם המדגמים הם תלויים ויש קשר ביניהם, אז מה קורה אז ברוב המקרים? נניח זה הפיזור של X וזה הפיזור של Y, אבל מכיוון שיש קשר ביניהם, חלק מהפיזור מה איתו? חופף. ואז צריך להוריד את החלק המשותף. ואז אני באה ואומרת, ברוב המקרים, הפיזור במדגמים תלויים יהיה קטן יותר מהפיזור שמדגמים איזה? ביתי תלויים. אבל אנחנו כרגע עוסקים במדגמים הביתי תלויים. אוקיי? האם את פה ברור? אז לכן אנחנו רואים, זה השונות של ה-X ועוד השונות של מה? של ה-Y. זה מה שלמדתי בסטטיסטיקה אחת, שמדגמים ביתי תלויים מחברים את, נכון? הווריאנט של X ועוד הווריאנט של מה? של Y. עשינו את זה בסטטיסטיקה אחת שדיברנו, שאם... אם יש אי-תלות, נכון? בין מאורעות, אז השונות של אחד, ועוד השונות של מה? של השני. זה אותו רעיון. אוקיי, את פה ברור? אוקיי, אז עכשיו, אני בדיוק רשמתי את זה ככה, אני באה ואומרת, יש כאלה, ואני פשוט אומרת את זה, כי יכול להיות שהם יראו במקום אחר, במקום לרשום X גג פחות Y גג, רושמים X גג 1 פחות X גג 2. אוקיי? אנחנו בפתרונות, התייחסנו על x גג פחות מה? y גג. אבל אתם יכולתם לרשום במקום x גג, אתם יכולים לרשום x גג 1 פחות, וזה עם u 1 פחות מ-u 2, וזה סיגמה בריבוע 1 ועוד סיגמה בריבוע 2. האם זה ברור? במקום לדבר על x גג ו-y גג, או x ו-y, אז מדברים על 1 ו-2. האם את פה ברור? אוקיי. שונות הפרשי הממוצעים, אם ככה, שונות של הפרשי הממוצעים, לא שונות של ה-X גג ולא שונות של ה-Y גג, שונות הפרשי הממוצעים, מסכמים כי הם ביתי תלויים, כמו שעשינו בשנה שעברה, וריאנט של X פלוס Y שווה לווריאנט של X ועוד הווריאנט של Y, אוקיי? עכשיו אני באה ואומרת, שונות הפרשי הממוצעים היא זאת. או אם מישהו רגיל לכתוב את זה ב-1 ו-2, ירשום את זה ב-1 ו-2. אני באה ואומרת, אם ככה, סטיית התקן או טעות התקן, כשאני לוקחת שורת של שונות, של ממוצעים, אז טעות התקן היא בדיוק השורש של זה, או ככה. אנחנו נעבוד עם זה, אבל או ככה או ככה, בסדר. אין פה שום דבר חדש, אותו רעיון בדיוק. עכשיו, איפה מתחיל? עכשיו אני אומרת, ייתכנו שני מצבים, שוניות האוכלוסיות שוות או שונות. המודל שאנחנו מדברים עליו, אם תסתכלו בכותרת, שוניות האוכלוסיות שוות. כלומר, אין לי, אני באה ואומרת, אוקיי, ידוע לי שרמת האינטליגנציה מתפלגת אותו דבר, אותה שונות, בקרב גברים ובקרב נשים. אז יש לי אותה שונות. הממוצעים יכול להיות שונים, אבל הפיזור הוא אותו פיזור. ובזה, בדרך כלל, ככה אנחנו נעבוד, שהפיזורים מה איתם? שווים. באוכלוסייה. כאשר השעות באוכלוסייה מה איתן? שוות. אז אני אומרת, רגע, אז אין לי כבר סיגמה בריבוע X, ואין לי סיגמה, יש לי רק סיגמה אחת, שזה אותו דבר בשניהם, סיגמה בריבוע. אז אני יכולה בעצם, נכון היה קודם סיגמה בריבוע חלקי N X, ועוד סיגמה בריבוע חלקי N Y, אז אני יכולה להציג סיגמה בריבוע מחוץ לסוגריים, ולרשום את הדבר הזה. נכון? האם את פה ברור? איך קיבלתי את זה? מכיוון שסיגמה בריבוע X שווה לסיגמה בריבוע. אז אני לא צריכה להגיד X ו-Y, מספיק שאני אגיד סיגמה בריבוע. ואז אני אוכל להוציא סיגמה בריבוע מחוץ לסוגריים, סליחה, גם פה זה סיגמה בריבוע, בשניהם זה אותו דבר, ואז אני אוכל להוציא את זה מחוץ לסוגריים ואני מקבלת את זה. האם את פה ברור? טוב, אבל אני באה ואומרת, רגע, אם ככה, אנחנו עכשיו הולכים ומדברים כבר לא על ההתפלגות שדיברנו עליה קודם, סיגמה בריבוע X חלקי X ועוד סיגמה בריבוע חלקי Y, אלא סיגמה בריבוע, מכיוון שהן שוות, מוציאה את זה מחוץ לסוגריים, 1 חלקי X ו-1 חלקי Y. עד פה ברור? טוב. עכשיו, איך בודקים? עכשיו, אנחנו רוצים ללכת לפתור את הבעיה, לפתור בעיות בנושא הזה. כדי לפתור את הבעיות צריכים קודם כל לנסח מה? השערות, ואחר כך נראה איך מחשבים את הסטטיסטיטי. אם נדע למה סטטיסטיטי, כי אנחנו נדבר כל הזמן שהשוניות באוכלוסייה אינן ידועות. אינן ידועות. יש את השוניות איפה? במדגם. כמו שהיה לנו קודם. כלומר, נשתמש ב-T. למה נשתמש ב-T? אני יודעת שהשוניות באוכלוסייה אינן ידועות, אבל מה איתן? שוות. כלומר, אני יודעת שהשונות באוכלוסייה של X שווה השונות באוכלוסייה של Y. אני מחשבת שונות במדגם אצל X, ואני מחשבת שונות במדגם אצל Y, אבל אני יודעת ששניהם אומדנים לאותה שונות. אוקיי, אז, אבל בשלב... סליחה?
אבל את לא יודעת מה הסיגמה בריבוע. זה בדיוק הבעיה, אנחנו נראה איך פותרים את זה, אוקיי? אז אני באה ואומרת את הדבר הבא, איך מנסחים השערות להשערה דו-צדדית, אוקיי? אני לא יודעת מה רשמתי לכם. רשמתי, אוקיי, אז עכשיו נרשום ניסוחים. איך אתם יודעים שמדובר על השערה דו-צדדית, ואתן לכם כמה ניסוחים. אחד, בדוק את הטענה, כי אנחנו טענה שמים ב-H0 או ב-H1? ב-H1. בדוק את הטענה שיש הבדלים בין התוחלות. בדוק את הטענה שיש הבדלים בין התוחלות. זה ניסוח אחד. ניסוח שתיים אומר, ניסוח שאני אומר, בדוק את ההשערה שאין הבדלים בין התוחלות. כשאומרים השערה, הכוונה ל-H0. כשאומרים טענה, הכוונה למי? כשאומרים בדוק את ההשערה, שאין הבדלים בין התוחלות. תמיד השוויון מופיע איפה? איפה מופיע תמיד השוויון? ב-H0, ב-H0. אבל בדרך כלל גם כשאומרים בדוק את ההשערה, הכוונה בדוק את H0. כשאומרים טענה, זה איפה? H1. כשבא מישהו אומר בדוק את הטענה שאחד גדול מהשני, הכוונה היא ב-H1. כשאומרים בדוק את ההשערה, בדרך כלל הכוונה למי? ל-H0. עכשיו, בהשערות חד-צדדיות, תמיד זה בדוק את הטענה. כי זה או בכיוון הזה או בכיוון הזה. בהשערות דו-צדדיות, אני יכולה לנסח את זה, בדוק את הטענה שיש הבדל, או בדוק את שיש הבדל, לא, בדוק את ההשערה שאין הבדל. זה בדיוק אותו הדבר. אז זה הניסוח שתיים. ניסוח שלישי אומר, האם יש הבדלים בין הממוצעים הנובעים רק מטעויות דגימה. מה זה אומר? שיש הבדלים או אין הבדלים? שאין. וניסוח רביעי אומר, האם ישנה השפעה של המשתנה הבלתי תלוי על המשתנה התלוי, אבל לא אומרים באיזה כיוון. השפעה יכולה להיות חיובית, מעלה, מוריד. לא אמרתי כיוון, אמרתי יש השפעה. אני לא יודעת אם ההשפעה היא מעלה או מורידה. כשאומרים יש השפעה, אז אתם לא יודעים את הכיוון. לכן זה השערה איזו? דו-צדדית. עכשיו, אם ככה, ככה מנסחים שווה או שונה ממה? מאפס. כשאני באה ורוצה לבדוק שוויון או אי-שוויון בין תוחלות. עכשיו, מה קורה? כשאני רוצה עכשיו לעשות שוויון, אבל לא שווה לאפס, אלא מה? איזשהו ערך. נניח A שווה 5, מה יהיה הניסוח? מה יהיה הניסוח? שהפער מה? אז אם אני מדברת על H0, אני באה ואומרת, בדוק את ההשערה, כי ב-H0 אנחנו מדברים על השערה. בדוק את ההשערה שהתוחלת של X, שימו לב, שהתוחלת של X גדולה מהתוחלת של Y בכמה יחידות? 5. עוד פעם, אמרתי A שווה 5. כלומר, זה גדול מזה בכמה? 5. בדוק את ההשערה שהתוחלת של X גדולה מהתוחלת של Y בכמה יחידות? ב-A יחידות, במקרה הזה 5. או בטענה, אם אני רוצה להנסיח את זה כטענה, בדוק את הטענה שהתוחלת של X אינה גדולה בחמש יחידות ממה? מהתוחלת של מה? של Y, במקרה הזה 5. אינה גדולה בחמש יחידות מהתוחלת של מה? של Y. או שהיא גדולה בחמש יחידות, או שאינה גדולה בחמש יחידות, כן. כי הטענה זה מה, בדרך כלל השערה זה מצב העולם עד עכשיו. אז עד עכשיו תמיד יש שוויון וזה מופיע ב-H0. והטענה זה בעצם מה החוקר רוצה לדחות ב-H0, מה טענת החוקר, אוקיי? עכשיו נעבור להשערות איזה? חד-צדדיות. בהשערה החד-צדדית, למשל, מה יהיה כאן הניסוח? מה יהיה הניסוח כאן? מי יכול לתת את הניסוח להשערה הזאת? מה אומר הניסוח להשערה הזאת? בהשערה חד-צדדית תמיד מתייחסים רק לטענה, רק בדו-צדדית, גם להשערה וגם לטענה. זה פשוט
שהתוחלת של מי גדולה ממי? של X גדול ממה? Y. בדוק את הטענה שהתוחלת של X גדולה מהתוחלת של Y, לכן הפער יהיה חיובי. בדוק את הטענה. הטענה איפה היא תמיד? ב-H1. תסתכל כאן, תסתכל פה, תוחלת של X גדולה ממה, אם הפער ביניהם גדול מ-0, בדוק את הטענה שהתוחלת של X גדולה מהתוחלת מה? של Y, תעביר אגפים מה תקבל, התוחלת של X גדולה מהתוחלת של Y. אבל אם זה היה A כמו כאן, ונניח ש-A5, מה יהיה הניסוח? ותמיד בחזדתי זה רק את הטענה. מה? לא, זה כבר אמרנו בהשערה דו-צדדית. יפה. אז אני באה ואומרת, בדוק את הטענה שהתוחלת של X גדולה מהתוחלת של Y ביותר מחמש יחידות. לא שחמש יחידות, חמש יחידות זה שווה או שונה, אלא בה אני אומרת ביותר מחמש יחידות. האם את פה ברור? ונעבור לניסוח של השערה חד צדדית שלילית, מה יהיה כאן? כן. בחד צדדית תמיד אנחנו מתייחסים ל-H1, אוקיי? תמיד הטענה מופיעה בחד צדדי. מה אנחנו נגיד בגבי השערה חד צדדית שלילית, מה הטענה? שהתוחלת של X קטנה ממה? מהתוחלת של Y. בדוק את הטענה שהתוחלת של X קטנה מהתוחלת של Y. כשבודקים השערה חד-צדדית, תמיד מציגים את טענת החוקר. וטענת החוקר היא תמיד ב-H1. בהשערה דו-צדדית, את יכולה לבדוק את ההשערה שזה H0, או בדוק את הטענה שזה ב-H1. אבל בהשערה חד-צדדית, תמיד זה בדוק את הטענה. כי יש לנו כיוון, ברור, מה אנחנו רוצים לבדוק. לשים לב, אני ממליצה, על מנת להימנע מהשערות חד-צדדיות שליליות, לא נעים לעסוק במינוסים, אני תמיד כדאי לי להגדיר את X כאוכלוסייה בעלת הממוצע הגבוה יותר. זאת אומרת, כשאני באה ואמרתי כאן, בדוק את הטענה שהתוחלת של X קטנה מהתוחלת שלה, בואו נגדיר את, e, את X, את Y כ-X ואת X כמה? כ-Y, ואז אני חוזרת לראשון. בשביל מה לי להתחיל לעסוק? במצבים שליליים, במינוסים, פערים שליליים. אני ממליצה, תקבלו אותו דבר, הכל בסדר. רק המלצה שלי לנוחויות. עכשיו, המטרה שלי כרגע זה לבוא ולראות, ראינו איך מנסחים השערות, עוד לא דיברנו על ההנחות, נדבר כשנפתור את השאלה, אבל מה שברור לנו במודל למעלה כתוב, שאנחנו עוסקים שהשוניות באוכלוסיות שוות אך אינן מה? ידועות. כלומר, אני יודעת שבאוכלוסייה השוניות, סליחה, אחר כך תשאלי. אני יודעת שהשוניות באוכלוסייה הן שוות, אבל אני לא יודעת מה הן. אני יודעת השוניות איפה? במדגם. עכשיו, ברגע שאין את השוניות באוכלוסייה, זה ברור שאני לא יכולה להשתמש בזה, אלא רק במה? T. זה הכלל. אז עכשיו אני באה ואומרת, שימו לב, יש לי כאן, יש לי כאן את X גג ו-Y גג, NX ו-NY, יש את השונות של X ואת השונות של מי? של Y. עכשיו אני מתוך זה רוצה לדעת את הדבר הבא. שימו לב, גם S כובע בריבוע X, מה זה S כובע בריבוע? זה שונות, שונות, שונות הציונים בתוך שיווק. עכשיו, אני לוקחת עכשיו, נגיד יש לי 100 סטודנטים, כמה יש לי פה? סטודנטים בשיווק 60, ויש ביניהם הבדלים. ההבדלים האלה ממה הם נובעים בתוך שיווק? הם נובעים משיווק? ממה, למה יש לי הבדלים בין האנשים בשיווק, בציונים? למה? האם זה נובע בגלל שהם בשיווק? לא, כי כולם בשיווק, זה לא הסיבה להבדלים. כי כל השישים האלה נמצאים באיזה מחלקה? שיווק. אז זה לא גרם להבדל, כי כולם נמצאים באותה מחלקה. למה יש הבדלים? מכנים את זה הבדלים בין אישיים, מה הכוונה? יכול להיות שחלק השקיעו יותר, יכול להיות שחלק בעלי יכולת יותר גבוהה. זה גרם להבדלים ביניהם, נכון? נכון, אתם הולכים לשיווק, ותראו שיש הבדלים בציונים. אז למה יש, כולכם באותה מגמה. למה אחד קיבל ציון יותר גבוה מהשני? אולי כי השקיע יותר, אחד לא עבד, אחד עבד. יש כל מיני סיבות. אז אני אומרת, זה מה שיצר את הפיזור בציונים. אבל זה ברור שהפיזור כאן לא נובע משיווק, כי כולם באותה
כולם הם בשיווק. נכון? זה ברור? האם זה ברור מה שאני אומרת או לא? האם ההבדלים בציונים בתוך שיווק נובעים משיווק? כי כולם שייכים לאותה מחלקה. השיווק לא גרם להבדלים ביניהם, כי כולם שייכים לשיווק. אותו דבר כשאני הולכת לאן, לאיזה מחלקה? חשבונאות. יש הבדלים בציונים במחלקה לחשבונאות. למה? עוד פעם, אחד יש לו יכולת יותר גבוהה, השני השקיע יותר בלימודים בבית, אחד עבד, השני לא עבד, יש כל מיני סיבות. אבל זה ברור, כולם נשייכים לאותה מחלקה של שיווק. אבל השיווק, המחלקה של חשבונאות. החשבונאות, ההבדלים ביניהם, אלה הבדלים בין אישיים, שלא נבעו ממגמת לימוד. האם את פה ברור? כלומר, אלה, כשאני מדברת על שונות כאן, זה הבדלים בין אישיים. זה הבדלים שנבעו מכל מיני סיבות, אבל ברור לא מגמת לימוד. האם את פה ברור? אז יש את השונות. עכשיו אני באה ואומרת, שניהם, מכיוון שאני הנחתי שהשוניות באוכלוסייה מהן שוות, אז אני אומרת, שני העומדנים האלה הם עומדנים נקודתיים חסרי התאה לאותה שונות, לציוני תואר בוגר. אני באה ואומרת, אם ככה, שגם S כובע בריבוע X שווה לכמה? 26. וגם S כובע בריבוע Y שווה ל-20. שניהם עומדנים למה? עומדנים חסרי הטיה. למה הם עומדנים חסרי הטיה? כי הדגימה המקרית, חילקתי בין מינוס אחד, הם עומדנים חסרי הטיה. האם את פה ברור? שניהם. עכשיו, למה יש הבדלים ביניהם? מה מבטאים ההבדלים האלה? הבדלים מקריים. זאת אומרת, כמו שאני אקח שני ממוצעים, אני אקח את הכיתה הזאת ואני אחלק אותה באופן מקרי לשתיים. יהיו הבדלים בממוצעים, נכון? אבל זה רק הבדלים מקריים. כי חילקת אתכם באופן מקרי, אין לך שום הבדל. גם פה, אני באה ואומרת שהשוניות באוכלוסייה מהן שוות. אני אקבל במדגמים הבדלים, אבל ההבדלים האלה רק טעויות דגימה. זה רק הבדלים איזה? מקריים. זה לא אומר שיש ביניהם בהבדלים, כי שניהם עומדים את אותה שונות. אוקיי. אז עכשיו שלב א', איך אני, אז אני באה ואומרת, רגע, מה אני אעשה עכשיו? יש לי, אני צריכה להגיע בסוף, בראש כל הזמן תחשבו, אני צריכה בסוף להגיע למצב שאני רוצה לחשב את טעות התקן. טעות התקן זה סיגמה בריבוע, 1 חלקי NX ועוד 1 חלקי NY. למה? כי אנחנו שהשוניות שוות, ומוציאה שורש, מקבלת טעות תקן. אוקיי, עד פה זה ברור? זה הסיגמה בריבוע. אבל אני באה ואומרת, אין לי סיגמה בריבוע. מה אני אשים במקום סיגמה בריבוע? אין לי. יש לי את S כובע בריבוע X, ויש לי את מה? את S כובע בריבוע Y. איזה מהם כדאי לי לקחת? את זה עם השונות הקטנה יותר? מה מדעתי עשתיה אולי? מה כדאי לי לקחת? בדיוק, אני אקח את הממוצע ביניהם. ולמה אני אקח את הממוצע? כי הממוצע מתבסס על מדגם הזה גדול יותר, גם על המדגם הראשון וגם על המדגם השני. ואז אני אקבל עומדן הרבה יותר מדויק. לכן, כשהשוניות הן שוות, אני באה ואומרת, אוקיי, אני אלך, וההנחה שלי שהשוניות שוות, ואם השוניות שוות, אז אני יכולה לחבר ביניהן. ולעשות עליהן מה? ממוצע. זה לא שלוקח את הגווניות ולפפונים, שניהם עומדים אותו הדבר. אז אני באה ואומרת, שלב ראשון זה איך אני עומדת, אם אני אדע לאמוד את סיגמה בריבוע, השאר זה כבר פשוט, זה NX ו-NY, נכון? אז אני צריכה עכשיו לחשב לאמוד את סיגמה בריבוע. המדד, כל זה רשום, אז תקשיבו, אנחנו נבוא על זה ביחד. המדד שעומד את סיגמה בריבוע זה S כובע בריבוע. PP זה פול, לקחת את כולם ביחד, לעשות פול אחד, אוקיי? אז אני אומרת, אני אלך וחשב ממוצע משוקלל של השוניות. מה זה אומר ממוצע משוקלל של השוניות? אני אתן משקל גדול יותר לשונות שבאה ממדגם גדול יותר. ככל שגודל המדגם גדול יותר, השונות תהיה יותר מייצגת. לה אני אתן משקל גדול יותר. ואני אבנה מדד שנקרא S כובע בריבוע P, שהוא יהיה העומדן שלי לעומדן חסר הטייה. אז עכשיו בואו נסתכל. השלב הראשון שלי זה בעצם לעמוד את מה? את סיגמה? בריבוע. חישוב עומדן חסר הטעה לשונות ציוני בוגר בקרב בוגרי שיווק ובקרב בוגרי חשבונאות. למה בקרב כל אחד מהם? כי השוניות מה איתן? שוות. עומדן נקודתי חסר הטעה לשונות הערכים עבור כל אחת מהאוכלוסיות, מבטא את הבדלים בציונים שאינה נובעים ממגמת לימוד, נכון? כי אמרנו זה הבדלים בתוך כל מגמה, כן. כי ככה הנחנו. בדקו וראו שהן שוות. לא, זה במדגם. במדגם יש הבדלים שנובעים מטעויות דגימה, הבדלים מקריים, אוקיי? אבל לא יודעים מה הם.
אנחנו לא יודעת מה השונות באוכלוסייה, אני רק יודעת שמה הן? שוות. ואתה מקבל אומדנים לאותה שונות. ושני האומדנים האלה הם אומדנים לאותה שונות. עכשיו שימו לב, איך מחשבים את ה-S כובע בריבוע P? אנו מניחים שהשוניות אינן נדודות ושוות בשתי אוכלוסיות, ולמרות שהן S כובע X והן S כובע, הם מודנים חסרי תא לסיג בריבוע, עדיין יש ביניהם הבדלים הנובעים ממה? מטעויות, דגימה או הבדלים מקריים, אתם יכולים לרשום. ההבדלים הם לא הבדלים באמת אמיתיים. זה הבדלים שבחרנו את זה ולא בחרנו את השני, אבל אין בעצם הבדלים. אז אם ככה אני באה ואומרת את הדבר הבא. איך נחשב מדד אחד המבוסס על שני אומדנים אלה? עלינו לקחת בחשבון את המשקל היחסי של כל אחד מהאומדנים בהתאם לגודל המדגם. כי זה דרגות החופש. איך חישבתי את השונות לפי דרגות? חופש. אז שימו לב. למה זה NX ועוד NY פחות 2? ואלה גם תהיינה דרגות החופש. כשהיה לנו אוכלוסייה אחת, חישבנו ממוצע אחד, אתם זוכרים? ואמרנו N פחות 1. ואמרת לכם, כשאני חשב שני ממוצעים, זה יהיה N1 ועוד N2 פחות. אם נלך, אני לא יודעת אם נספיק לדבר על מצב שמחשבים שלושה ממוצעים, אז זה N1 ועוד N2 פחות כמה? 3. כרגע אנחנו מדברים על כמה? על 2. למה חילקנו בשניים? אלה הם דרגות, כי חישבנו כמה ממוצעים, גם של X גג 1 וגם של X גג 2. ואז בואו נחשב את ה-S כובע בריבוע P. מה יהיה S כובע בריבוע P? מי יכול להגיד לי? מה NX פחות 1? תסתכלו את זה בעמוד הקודם. מה השונות? כפול כמה? ועוד? כפול 20, ואת זה אני מחלקת בכמה? ב-60 ועוד 30 פחות 2. הערך שאני מקבלת הוא 24.022, ככה אני קיבלתי. ברור? אוקיי? הערך שאני מקבלת 24.022. ועכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא. אוקיי? דרגות החופש הם אלה, כי תגידו, חישבנו שני ממוצעים, גם X גג וגם Y גג, ולכן מחשבים שני ממוצעים, מורידים כמה תצפיות? 2. עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא. השונות המשוקללת שחישבנו, גם היא אומדן חסר הטיה לשונות של השוניות באוכלוסייה בתוך כל מגמה. אבל למה משתמשים פה? זה אומדן מה? מדויק ויעיל יותר מאשר האומדנים מכל אחת מהמגמות. למה? כי הוא מתבסס על איזה מדגם? גדול יותר. הוא מתבסס גם על המדגם של האוכלוסייה הראשונה. בדיוק, ואז הוא יותר מדויק. אז עוד פעם שואל אותך, למה עדיף להשתמש בו? הוא מדויק. למה הוא מדויק? בדיוק, הוא מתבסס על מספר מקרים גדול יותר. אוקיי? ואז אני אומרת ש-S כובע בריבוע P עומד את מה? את סיגמה בריבוע. אז אם ככה, אני שואלת אתכם, מה עם האומדנים חסרי הטיה לסיגמה בריבוע? כמה אומדנים יש לי? שלושה. גם S כובע בריבוע X, וגם S כובע בריבוע Y, וגם S כובע בריבוע מה? P. כולם אומדנים חסרי הטיה, למי? לסיגמה בריבוע. אבל אם ישאלו אותי, מה תקחי את S כובע בריבוע X, כמה היה S כובע בריבוע X? או 20, או 24.022, אני אקח את מה? אז ככה, מהו האומדן חסר הטיה המומלץ לשונות בתוך כל קבוצה? בדיוק. אז אני אומרת, 20. למה? למה אני אקח את S כובע בריבוע P? אז אנחנו אומרים, האומדן הזה יותר מדויק ויותר יעיל מאחר, והוא מתבסס, ויותר יעיל מאחר, והוא מתבסס על יותר תצפיות, הן ממדגם א' והן ממדגם איזה? ב'. משני המדגמים. טוב, עכשיו אם ככה,
חישבנו את השונות, לאחר שחישבנו את S כובע בריבוע P, שהוא אומדן חסר הטייה לשונות הערכים, כן? לצור... ציוני סוהר בוגר זה כל הזמן פה. ניתן לחשב את האומדן לשונות הפרשי הממוצעים. עד עכשיו חישבנו את S כובע בריבוע P. כדי לחשב את שונות של הפרשי הממוצעים, מה אני צריכה לעשות? אני צריכה לחשב עכשיו, אני רוצה את ה-S כובע בריבוע של X גג מינוס מה? Y גג. אם נוציא מזה שורש, נקבל את הטעות התקן, אוקיי? כי תחשבו קודם, באוכלוסייה זה סיגמה בריבוע, אחת חלקי X ועוד אחת חלקי Y. זאת השונות של הפרשי הממוצעים. נוציא מזה שורש, נקבל את טעות התקן. אבל עכשיו אין לי סיגמה בריבוע. מה אני אציא במקום סיגמה בריבוע? S כובע בריבוע P. זה ייתן לי את האומדן לשונות הפרשי הממוצעים. אם אני ארצה לדעת מהי טעות התקן, מה אני אעשה? עושים מזה מה? שורש. אז השלב הזה עכשיו, קודם כל אני צריכה לחשב את השונות, ואחר כך להוציא מזה מה? שורש. אז אני אומרת, שלב חישוב אומדן חסר הטעה לשונות, אז אני באה ואומרת, למה זה יהיה הערך? בואו נרשום. כי זה סטיית התקן. אז רק רגע, נחזור בחזרה, ותגידו לי למה שווה סטיית התקן. לא רשמתי את הערך, זה 24, זה שורש של כמה? מה אתם רושמים מתחת לשורש שווה למה? שורש של 24.022. זאת סטיית התקן. במקום, מה זה סטיית התקן? זה השורש... האומדנים חסרת היה שעשינו, זה היה עם הריבוע. כן, כי זה שוניות. אז להשאיר את השוניות? ברור. עכשיו אני מדברת על סטיית התקן. סטיית התקן, ה-S כובע P, זה השורש של S כובע בריבוע P, נכון? ה-S כובע בריבוע P קיבלנו 24.022. אתם רושמים שורש של 24.022. לא חישבתי את זה, אוקיי? לאחר שחישבנו את S כובע בריבוע P, אז אני עכשיו עוברת לחשב את השלב הבא, את הערך הזה. למה שווה S כובע בריבוע P? 24.022, וזה 1 חלקי 60 ועוד 1 כמה? 1 חלקי 60. אני עדיין לא מחשבת. מה שאותי מעניין זה השורש של זה. כי כשאנחנו נחשב את T, מה תמיד יש במכנה? את הטעות? תקן. תמיד יש במכנה שמחשבים T את טעות התקן, נכון? איך עשינו היום? רשמנו טעות התקן, לא רשמנו את S כובע, רשמנו את S כובע מחולק במה? בשורש N. הוצאנו שורש. אז שלב שלישי, חישוב אומדן למה? לטעות התקן, וזה מה שמעניין אותי. אני רוצה להגיע למצב של טעות התקן, על מנת שאני יכולה לחשב את הערך איזה? T. איך אני אעשה את זה? אז בואו נחשב את טעות התקן. למה שווה טעות התקן? נכון, אז בואו נעשה את זה. בדיוק. אוקיי, אז אני באה ואומרת את הדבר הבא. או שאני אוציא את SP ויחשב את השורש, או יותר נוח כבר לשים את כולם, שורש של מה? 24.022, 1 חלקי 60 ועוד 1 חלקי כמה? 30. הערך שאני מקבלת הוא 1.09, אוקיי? הערך שאני מקבלת הוא 1.09. אז מה עכשיו נשאר לי? לחשב את הסטטיסטי איזה? T. סליחה, כן, השורש של הכל. האם את פה ברור? זה האומדן לטעות התקן. האומדן, למה זה אומדן? כי זה במדגם ולא באוכלוסייה. אוקיי, אז קיבלנו את האומדן, האומדן יעשה 1.09. את פה ברור? כן, האומדן לטעות התקן, שזה ה-S כובע של X גג פחות מה? Y גג. את פה ברור? כן. יש מישהו שאלה איך הגענו לזה? סליחה, כן? בסדר? אוקיי, הנוסחאות יש לכם בדף נוסחאות, כך שזה לא... עכשיו, שיעורי בית לפי דפי נוסחאות. אז ככה תראו מה יש, מה אין, מה אתם צריכים לדעת. עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא, אוקיי? חישבנו את הטעות התקן, אז עכשיו מה שנשאר זה לחשב את הסטטיסטי T. אנחנו משתמשים בסטטיסטי T מכיוון שהשונות באוכלוסייה איננה ידועה, וכמובן S כובע P ישתנה כל פעם, בכל מדגם אחר נקבל S כובע P אחר,
כי תלוי מה קיבלנו במדגם. הוא משתנה ממדגם למדגם. סליחה? תסתכל. כל הדפים שלנו הם מורחבים. תיכנס לאתר. אתה לא עבדת עד עכשיו עם שיעורי הבית עם דפי נוסחאות? מה כל הזמן? אני כל הזמן ביקשתי לעבוד עם דפי נוסחאות. ככה תראה מה יש, מה צריך. אנחנו קדמנו דף די מורחב, אז ככה שלא... אין מורחב, זה מורחב. אוקיי, אז עכשיו אני באה ואומר את הדבר הבא. למה שווה T? אנא להקשיב, למה שווה T? אז קודם, בצד, אני רושמת, כשעשינו היום T של X גג, זה היה X גג מינוס מיו, חלקי טעות התקן שורש S כובע חלקי שורש N. אותו דבר בדיוק, אני עושה עכשיו לפער בין ממוצעים. אז אני אומרת, במקום X גג, מה יהיה לי? X גג פחות מה? Y גג. במקום מיו X יהיה לי מיו X פחות מה? מיו Y. וזאת טעות התקן. עכשיו, אני באה ואומרת, אני יכולה לחשב, מה ה-X גג פחות Y גג שלנו בנתונים? תקראו בנתונים. כמה? אני רק רוצה לבדוק שזה נכון. כן, 85 פחות 83. עכשיו, מה זה מיו X פחות מיו Y? לא הצבנו השערות, לכן אני כרגע לא יודעת, אוקיי? מה ההסבר? מי רוצה הסבר על התימי? ההסבר על ה-T זה אותו דבר כמו Z, אלא מצב שהשונות באוכלוסייה אינה ידועה, אתה משתמש בהתפלגות T ולא בהתפלגות Z, אוקיי? עכשיו, למה שווה השורש של הביטוי הזה? 1.9. מה עם דרגות החופש? 88. כלומר, אם אני אצייר כאן, אני אגיד את הדבר הבא, שימו לב. אני אגיד ככה. X גג מינוס Y גג. תחת נכונות H0, אני כרגע לא יודעת, אבל נניח שזה יהיה 0, אנחנו נראה. אנחנו קיבלנו פער בין ממוצעים שווה לכמה? נניח שזה 0. נקבל כמה? 2. קיבלנו פער של 2. 85 פחות כמה? 83. עכשיו אני אומרת, מה הערך שזה בציוני תקן? אני לא יכולה לדעת כי אין לי את מיו X פחות מה? UI. אם היה לי, הייתי יכולה לרשום פה מה ציון התקן, ואז לראות אם זה נופל לאזור דחייה או אזור איזה קבלה. אז אנחנו כרגע, מה שלמדנו עד עכשיו, לא בדק... סליחה. אנחנו בעצם, מה שעשינו עד עכשיו, אנחנו בעצם רק למדנו איך לחשב את ה-S כובע בריבוע T, S כובע בריבוע P ולחשב את T. למשל, רק לסבר, אם אני באה וטוענת שתלמידי שיווק יש להם תוחלת יותר גדולה מתלמידי חשבונאות, אז ההשערה הייתה, מה הייתה ההשערה? X זה מה? שיווק, נכון? כלומר, מיו X פחות מיו Y גדול ממה? קטן שווה. עכשיו, אם באים ואומרים לי, כשאת בודקת השערות, את תמיד מניחה, בואו נניח ש-H0 נכונה, ונראה אם אפשר לסתור את זה. מה H0 אומר? יש שוויון או אין שוויון? כלומר, מה יופיע פה הערך? אפס. ואז אני באה ומקבלת 2 חלקי 1.9, אני לא יודעת איזשהו ערך זה יוצא, ואז זה מופיע פה. ואז אני באה ואומרת, אוקיי, זה ה-T של 2. בא החוקר אומר, יש לי אלפא מסוימת. אני הולכת באלפא, לפי רמת המובהקות, ומסתכלת בדרגות החופש של כמה? 88, ואני רואה מה הערך הקריטי באלפא, ועכשיו נעשה דוגמה שעושה את הדברים האלה. כלומר, מה שעשינו עד עכשיו בעצם, ראינו איך מנסחים מה? השערות, וראינו איך מחשבים את הסטטיסטי T. עכשיו נעשה דוגמה לעשות את הדבר הזה. סליחה? לא שומעת. קובעים אזורי דחייה וקבלה, אבל נעשה את זה עכשיו בבדיקה. כן, תכף עכשיו אנחנו עושים דוגמה. מה שהמטרה שלי ומה שעשיתי עד עכשיו, זה רק להראות איך מחשבים את T, איך מחשבים את S כובע בריבוע P, ואיך קובעים השערות. עוד לא בדקנו השערה. עכשיו אנחנו נלך, ובעצם נראה איך בודקים השערה. עד פה ברור? אז הנה השאלה. אז עכשיו יהיה לנו יותר קל, כי אנחנו כבר יודעים שצריכים לחשב את S כובע בריבוע P וכן הלאה. בבקשה. דוגמה, עכשיו אנחנו עושים דוגמה שבה בודק את השערות ובה אנחנו נראה איך מנסחים השערה, איך מתארים את ההנחות
ואיך קובעים אזורי דחייה וקבלה, ואנחנו רושמים את הסטטיסטיטי. מה שעשינו היום בתחילת השיעור על תוחלת אחת, נעשה עכשיו על פער בין כמה תוחלות? שתיים. אז הנה באה ואני אומרת, עיתון לצרכנות רצה לבדוק אם יש הבדל בעוצמת ההגנה בשני מותגים של משחות להגנה מפני קרינה מהשמש. ומאחר והמוצרים מיוצרים באותו מפעל עם אותם חומרים כימי, הניח החוקר מטעם העיתון שהשוניות של התפלגות עוצמת ההגנה ששני המוצרים שוות, כלומר אני יודעת שההנחה שלי שהשוניות באוכלוסייה מהן שוות. בנוסף, הוא הניח אסמך נתונים קודמים שהתפלגות עוצמת ההגנה בכל אחת מהמותגים היא נורמלית. למה אני חייבת להניח את זה? בהתפלגותי, כשהשונות לא ידועה, אני חייבת להניח שהתפלגות ערכים נורמלית. כשהשונות באוכלוסייה ידועה, משתמשים במשפט הגבול המרכזי. פה לא. כשהשונות לא ידועה, תמיד חייבים להניח התפלגות ערכים נורמלית. עד פה ברור? אז יש לי כאן שההתפלגות היא נורמלית, שאני יודעת גם שהשוניות באוכלוסייה מהן? שוות. וכמה מדגמים? עכשיו בואו נראה. לאורך הבדיקה, העיתון ערך ניסוי. נדגם מדגם מקרי של 30 אנשים, שאנשים שהוא חילק אותם באופן מקרי. מדגם של מקרי של 15 שהשתמשו במודאג א', ו-15 שהשתמשו באיזה מודאג ב'. כמה מדגמים מקריים יש לנו כאן? שניים. יש קשר ביניהם? לא. אז אנחנו כבר יודעים לפי הסיפור שזה שני מדגמים תלויים או בלתי תלויים? אוקיי, עכשיו, איפה אני עצרתי? אוקיי, עכשיו, ככל שהערך שהתקבל בבדיקת האור גדול יותר, משמעו שעוצמת ההגנה טובה יותר. עשו איזושהי בדיקה וראו. הוא מצא שממוצע ערכים מהבדיקה במותג א', אסמך המדגם הוא 3, והעומדן לסטיית התקן הוא 6, זאת אומרת, יש לו שני ערכים, גם X גג וגם מה? במותג ב' ממוצע ערכים הוא 4, והעומדן לסטיית התקן הוא 8. כלומר, נראה שמותג ב' עדיף על איזה מותג? א', כי שם ככל שהערך גבוה יותר, משמעו שעוצמת ההגנה מה היא? טובה יותר. עכשיו נשאלת השאלה, כשאני באה ורואה את הנתונים ופה לא להתבלבל, אני רוצה להגדיר לי מהו X ומהו מה? Y. מה, בדיוק. אז אני באה ואומרת Y, אני באה ואומרת לא. במקרה שלנו, מה אני אגדיר כ-X ומה אני אגדיר כ-Y? X אני אגדיר כמותג א' או מותג ב'? את X אני אגדיר איזה מותג? מותג ב', למה? כי אני רוצה לעבוד בפערים איזה? חיוביים. אני, אתם יכולים לעשות את זה גם הפוך, אין בעיה, רק פשוט תעסקו במספרים שליליים, למה? בדיוק, וזה יהיה מותג איזה? א'. יפה, מותג א'. מותג ב' וזה מותג א'. ואז אני רוצה לרשום את הנתונים. אז מה הנתונים שיש לנו? יש לנו ככה, nx שווה לכמה? 4. ו-ny? כמה יש לי בכל קבוצה? 15. אוקיי, מה עוד אני יודעת? מה ה-X גג ה-X גג כאן הוא כמה? 4. וכאן ה-X גג, ה-Y גג שווה לכמה? 3. עכשיו, ה-S כובע בריבוע X וה-S כובע בריבוע Y. מה ה-S כובע בריבוע של מותג ב'? מה רשום? 8. בריבוע, זה השונות שלו, וזה יהיה כמה? אבל אם מעלה את זה בריבוע, הופכת את זה למה? שונות, אם אני מעלה, כן. למה אני משאירה את זה, למה אני משאירה את זה בריבוע? יכולתי גם לרשום בסדר, SX, זה גם נכון, אותו דבר. אבל כשאני צריך לחשב את ה-S כובע בריבוע P, אני משתמשת על השונות של כל אחד מהם, תכף תראו. אוקיי, ומה זה S כובע בריבוע Y? 6 בריבוע. אני יכולה... 6 בריבוע, אוקיי. אני יכולה... גם לרשום S כובע X שווה ל-8 ו-S כובע Y שווה ל-6, זה בסדר גמור. אני כבר מכינה את עצמי מראש שאני אצטרך להשתמש בריבוע שלם. אוקיי, אז עכשיו השאלה הראשונה היא, ואנחנו נענה על הסעיף הראשון, והשאלה הראשונה היא, האם ישנו הבדל בתוחלת עוצמת ההגנה בשני המותגים, או במילים אחרות, האם ההבדלים בממוצעי המדגם נובעים אך ורק מטעויות דגימה? בדוק ברמת מובהקות של 0.01. בסדר? אני... Okay. אז אני באה ואומרת את הדבר הבא. מה מבקשים ממני כאן? לבדוק מה? אם יש הבדל. השערות ברמת מובהקות איזו? איזה השערה? חד צדדית או דוד צדדית? אני נותנת פה כיוון? אני אומרת מי יותר טוב מהשני כאן?
האם יש הבדל או מה? אין הבדל. אז זה דו צדדי. אז אם ככה, בדיוק. אז אני באה ואומרת, אז עכשיו אנחנו הולכים ופותרים את השאלה, ואנחנו יורדים למטה אחרי הסעיפים, אוקיי? א', אוקיי? אז רגע, איזה שאלה? אומרים, מה הניסוח בשאלה, אוקיי? מה הניסוח בשאלה? בדוק האם ההבדלים נובעים רק מטעויות דגימה. אני אומרת איפה יותר גדול, איפה יותר קטן. אני שואלת האם יש הבדלים. וגם אומרים לי, תבדקי האם יש הבדלים. אמרו לי מי יותר טוב מהשני? אמרו לי מי יותר גדול מהשני? אז ברגע שאין אחד גדול או אחד קטן, או אחד יותר טוב מהשני, או אחד יעיל מהשני, אז ברור שאני הולכת ועושה איזה השערה? דו-צדדית. ולא אומרים לי גם בכמה. זאת אומרת, זה רק גדול או קטן או שווה או שונה מ-0. ולכן, אנחנו תכף נתראה את ההשערות, אבל קודם כל בואו נתחיל הפעם דווקא בהנחות. אז מה ההנחות שדרושות לנו? הנחה ראשונה אומרת, עכשיו שימו לב, שני מדגמים בלתי תלויים. שני מדגמים, אנחנו עוסקים עכשיו במודל ששני מדגמים בלתי תלויים, כלומר, אני דוגמת באופן מקרי מכל מותג. שני מדגמים מקריים מכל מותג. זה אחד. הנחה, שני מדגמים מכל מותג. אין לי כמה, עוד פעם, כל מותג זה אוכלוסייה. הנחה מספר אחת אומרת, שני מדגמים מכל מותג. הנחה מספר שתיים אומרת, איזה דגימה עשינו? דגימה מקרית של אנשים מכל מותג. למה? דגמנו באופן מקרי, כן נכון, דגמנו 30, וחילקתם באופן מקרי, זו דגימה מקרית מכל מותג, אוקיי? שלוש, התפלגות מי נורמלית? מה ההתפלגות של מי נורמלית? התפלגות, תקרוב, אני רוצה להגיד, מה אני רוצה להגיד? שההתפלגויות מה הן? נורמליות. התפלגות גם במותג א' וגם במותג ב' נורמלית. התפלגות נורמלית של מה? איזה משתנה? של מה? מה המשתנה שאני בודקת עליו ממוצעים? מה הוא? עוצמת ההגנה, נכון? דגמתי אנשים, ועל כל בן אדם אני בודקת מהו עוצמת ההגנה. כלומר, התפלגות עוצמת ההגנה נורמלית בכל אחד מהמותגים, מותג א' ומותג ב'. ברור? זה כבר הנחה איזו? מה תהיה הנחה 4? אנחנו רוצים שהתפלגות נורמלית, תמיד דגימה לא, זה אנחנו רוצים לבדוק. מה ההנחה הרביעית? איך בדקנו? מה הנחנו? שאלו אותי מאיפה זה, אמרת אני מניחה, מה אני מניחה? שהשונויות מה הן? שונות עוצמת ההגנה באוכלוסייה, לא במדגם, באוכלוסייה, שווה שני המותגים. אז נחזור. ההנחה הראשונה אומרת שאנחנו עוסקים במודל ששני מדגמים איזה? בלתי תלויים. הנחה תמיד, דגימה מקרית תמיד, התפלגות נורמלית תמיד שהשונות לא ידועה, והנקודה הנוספת, אנחנו עוסקים באותו מודל שהשוניות באוכלוסייה מה איתן? שוות. אז אלה 4 הנחות כל פעם שבודקים פער בין תוחלות שהשוניות באוכלוסייה אינן ידועות ושוות, אלה 4 הנחות. עכשיו נעבור לתאר את מה? את ההשערות. מה עם ההשערות? כבר אמרנו. מה נרשום בהשערות? אני ארשום פה בצד. מה ההשערות? H0. H0 ו-H1. UX מינוס מ-Y שונה מ-0, ו-H0 אומר מ-UX מינוס מ-Y, מה איתו? או אין הבדל או יש הבדל. אלה השערות שיש לי. לא אחד גדול מהשני, לא אחד קטן מהשני, אלא באים ושואלים אותי איזה השערה? דו-צדדי או חד-צדדי? אוקיי. עכשיו, אוקיי, אני צריכה ללכת לחשב את הסטטיסטיטי. וראינו קודם, זה מה שעשינו קודם, לראות איך מחשבים את הסטטיסטיטי. אז אני באה ואומרת, כדי לחשב את הסטטיסטיטי,
אני צריכה לעשות בדיוק מה שעשינו קודם, ה-X גג פחות Y גג, מינוס מי X פחות מי Y, לחלקי טעות התקן. אז כדי לחשב את הסטטיסטית, אני צריכה בעצם למלא פה את כל הערכים האלה. עכשיו שימו לב. אני באה ואומרת ככה, תראו, מה תחת נכונות H0, קודם כל, למה שווה X גג פחות Y גג? 4 פחות 3, שזה בעצם 1, נכון? תחת נכונות H0, למה שווה מ-UX פחות מ-Y? 0. תחת נכונות H0, זה תמיד השוויון ב-H0, אוקיי? תחת... איך בודקים השערות? בואו נניח ש-H0 נכונה. תחת נכונות H0, הפער הוא 0. עכשיו זה עוד לא חישבנו, אנחנו צריכים לחשב את זה, נכון? אין לנו את S כובע, אני רושמת פה S כובע בריבוע P, 1 חלקי NX, ה-NX אני כבר יודעת, וה-NY אני גם יודעת. מה אני לא יודעת? את ה-S כובע בריבוע. אז אנחנו עכשיו הולכים לחשב כל אחד מהם, ולבנות בעצם את הסטטיסטי איזה? T. אפשר להמשיך? עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא, אוקיי, איך מחשבים? אז קודם כל, x גג מינוס y גג ראינו, למה זה שווה? 1. אני שם מסבירה כל אחד, ולשים לב להסברים, כי בבחינה ישאלו אתכם. אז אני באה ואומרת, מה מבטא x גג מינוס y גג? אתן לכם שני נוסחים, מה הוא מבטא בעצם? מה הוא אמור לעשות? הוא עומדן למה? לתוחלת, נכון? אבל לא עומדן לתוחלת, הוא עומדן להפרש מה? התוחלות, בדיוק. אז אני אומרת, x גג מינוס y גג, הוא עומדן נקודתי, או לא חייבים לכתוב נקודתי, עומדן x גג מינוס y גג, בסוגריים, לא, x גג מינוס y גג, הוא עומדן, בסוגריים, נקודתי, סגור סוגריים, חסר הטיה, להפרש, בין התוחלות של עוצמת ההגנה, של עוצמת ההגנה משתי החברות, נכון? זה בעצם, במילים אחרות, x גג מינוס y גג, זה עומדן למיו x פחות מה? מיו y. ונותנת עוד ניסוח, עומדן בסוגריים נקודתי, סגור סוגריים, לגודל ההשפעה, עומדן בסוגריים נקודתי, לגודל ההשפעה, השפעה באנגלית, איך אומרים השפעה באנגלית? זה סוג אחר, אפקט, נכון? יש עליו, יש אפקט מסוים, נכון? אז באנגלית, כשמדברים בסטטיסטיקה, לא אומרים אינפלואנס השפעה על אנשים בכיוון הזה, אלא אומרים אפקט. אז השפעה סלש אפקט, אוקיי? זה עומדן נקודתי לגודל ההשפעה או האפקט, אנחנו נשתמש הרבה באפקט, כי ככה זה המושג, של המותג על עוצמת ההגנה. למה זה עומדן לגודל ההשפעה? כי ככל שהפער גדול יותר, זה אומר שלמותג יש השפעה גדולה יותר. האם את פה ברור? טוב. אז הגדלנו את המושגים, כי בבחינה אני יכולה לשאול אתכם, מה העומדן נקודתי חסר התא לגודל ההשפעה? אתם צריכים לדעת שאני מכוונת ל-4 פחות 3. עכשיו אני עוברת להגיע למצב שנחשב את S כובע בריבוע P. אז קודם כל, בואו נחשב את S כובע בריבוע P. אז S כובע בריבוע P, אוקיי? S כובע בריבוע P זה... nx פחות 1 כפול s כובע בריבוע x, ועוד ny פחות 1 כפול s כובע בריבוע y, חלקי nx ועוד ny פחות 2, נכון? אז בדוגמה שלנו, מה זה יהיה? 14, מה היה s כובע בריבוע x של הראשון? 6 בריבוע, נכון? מה זה, לא? 8 בריבוע, ועוד. 14 כפול 6 בריבוע, חלקי כמה? 28, אוקיי? הערך שאני קיבלתי הוא 50.
כן, ה-N היה 15. בכל אחד הוא שווה. אמרנו 30 חילקו אותם ל-2, כל אחד 15, אז זה יוצא 50. כולכם רואים? מה המשמעות של ה-S כובע בריבוע P? מה זה? מה מבטא S כובע בריבוע P? S כובע בריבוע P זה לשונות, נכון? S כובע בריבוע P זה אומדן חסר הטיה. שונות של מי? איזה משתנה? מה המשתנה שאנחנו בודקים? אבל מה המשתנה שאנחנו בודקים? עוצמת ההגנה, נכון? אומדן חסר הטיה, לשונות עוצמת ההגנה בכל אחד מהמותגים. זהו אומדן חסר הטיה, לשונות עוצמת ההגנה, זה אומדן חסר הטיה, לשונות עוצמת ההגנה, שאינה נובעת מהמותג. זה כל ההבדלים שלא נובעים מהמותג. למה יש שונות? אחד למד יותר, אחד למד פחות, אבל ברור שהם שייכים לאותה מגמה, ולכן זה לא נובע מהמגמה. אוקיי. זה המשמעות של S כובע בריבוע P. עכשיו אנחנו עוברים לחשב את מה? את הטעות התקן, האומדן לטעות התקן. למה שווה S כובע של X גג מינוס Y גג? זה שווה בעצם, יכולתם לעשות את זה ישר ככה, זה, אוקיי? זה שווה ל-50, נכון? אני ארשום את זה קודם כל אולי באותיות. זאת אומרת, זה S כובע בריבוע P, 1 חלקן X, ועוד 1 חלקי NY. בדוגמה שלנו זה שורש של כמה? מה זה ה-S כובע בריבוע P? כמה יצא? 50. ובכל קבוצה היו לי כמה? 50. הערך שאני קיבלתי זה 2.58. אני קיבלתי שהערך הוא 2.58. זה אומדן. עכשיו, מה המשמעות? מה המשמעות של S כובע X גג פחות Y גג? זהו. מה המשמעות של זה? אוקיי. S כובע של X גג פחות Y גג. מה זה? זה אומדן למה? לטעות תקן או שונות? תסתכלו. לטעות תקן, נכון? זה השורש. אז זה אומדן לטעות תקן, של מי העומדן הזה? שהסתכלו, אתם רואים? עומדן של הפרשי מה? לא, הפרשי מה? הממוצעים. לתוחלות, אין שונות לתוחלת, כי שונות, תוחלת זה ערך קבוע. השונות זה רק של הממוצעים, אוקיי? אז זה עומדן חסר הטיה, לא אגיד עומדן חסר הטיה, בסטיות תקן אומרים רק עומדן. עומדן לטעות התקן של הפרש ממוצעי ההגנה משני המותגים. דרגות החופש מה הם? נכון. דרגות החופש הן תהיינה נמוחקת. דרגות החופש הן 15. ועוד 15 פחות 2, 28. מה נשאר לנו עכשיו? בדיוק. אפשר להמשיך? הסטטיסטיטי. עכשיו אני יכולה לחשב את הסטטיסטיטי תחת נכונות מה? את שפס. אז אני אומרת ככה, שימו לב. T שווה X גג מינוס Y גג, מינוס מיו X מינוס מיו Y, חלקי S כובע, טעות התקן של X גג. עכשיו, כל זה כמובן תחת נכונות מה? ואז אני יכולה להגיד שזה 4 פחות 3, תחת נכונות H0 זה שווה למה? 0. ובמחנה חישבנו את הטעות התקן, את האומדן, כמה זה יצא?
2.58. כלומר, זה 1 חלקי 2 נקודה, הערך יוצא 0 נקודה כמה? 3.9. סליחה? אנחנו כל הזמן חוזרים על אותו דבר בעצם. זאת אומרת, אם מישהו הבין את הרעיון של בדיקת השערות, אוקיי, הסטטיסטיטי שלי, ככה את נכונות H0, חישבנו את הסטטיסטיטי. אז עכשיו, את פה ברור? עכשיו אני באה והולכת, הולכים וקובעים אזורי מה? דחייה. בדחייה וקבלה. עכשיו השראי, השראי איזו? כמה אזורי דחייה יש לנו? שניים. אז אני באה ורושמת ככה. סליחה? זה הסטטיסטיטי, תחת נכונות H0, מה? עכשיו אני באה ואומרת, אוקיי, מה עם אזורי דחייה? כמה אזורי דחייה יש לנו? שניים. אז אני באה ואומרת, זה עבור כל T גדול מ-T של 28, נכון? מה הייתה אלפא? 0.01, נכון? 0, T של 0.01 חלקי 2 בדרגות חופש 28. מה הערך? אוקיי. אני מחשבת שני אזורי דחייה, נכון? אזור דחייה בצד הזה ואזור דחייה בצד השני. כמה הערך 0.01 חלקי 2 זה 0.005. מה הערך שאתם מקבלים בלוח? 2.763. אכן כן. 2.763. 2.763. עכשיו, אם אני מציירת, מה זה אומר? שימו לב. X גג מינוס Y גג. תחת נכונות H0, הפער שווה למה? 0. אנחנו קיבלנו את הערך 1, ולערך 1, ה-T בדרגות 28, זה יצא ה-T שלו 0.39, נכון? ה-T של 1 יצא 0.39. אזורי דחייה כמה יש לנו? 2. אזור דחייה 1 של אלפא חצי 0.01 חלקי 2, ואלפא חצי של 0.01 חלקי 2. כמה זה יצא פה? 2.763. וגם פה מינוס 2.763. רגע, לא רשמתי פה במינוס. במינוס כמובן. במינוס כאן. זה בפלוס וזה במינוס. מה אנחנו יכולים לראות? ברור. אז תעתיקו ונגיד את המסקנה. אז שים לב שזה פה במינוס כמובן, אחד בפלוס ואחד במינוס. אוקיי, האם אפשר לכתוב את המסקנה או שאתם מעתיקים עוד? אוקיי, אז המסקנה אומרת ככה. מאחר, אני מחברת את זה, אז אני יכולה להגיד, אני מחברת את שניהם ביחד. אוקיי, אני יכולה, אוקיי, נתחיל כלל החלטה. כלל החלטה הסטטיסטי 0.39 נפל לאזור קבלה. כלומר, לא נפל אזור דחייה. הוא לא קטן מזה, לא גדול מזה. הוא נפל אזור קבלה. ולכן המסקנה תהיה, מאחר והסטטיסטי נפל לאזור קבלה, אין סיבה מספקת לדחות את H0 ברמת מובהקות של 0.01, כלומר, אין עדות לכך שיש הבדלים בתוחלת עוצמת ההגנה בין שני המותגים. עד פה ברור מה שעשינו? אוקיי. שיהיה לכם שבוע טוב. הבמדיה.